את יום העיון בנושא החידושים במודל, הצגת מערכת מודל שיצאה לאחרונה, ונדב תכף יפתח את היום ויציג את כל החידושים. אבל אני רציתי לספר על כמה נושאים נוספים שאנחנו כרגע מיטל עוסקים בהם, והייתי רוצה לספר לכם עליהם, ובתקווה שגם תשתלבו בהם. היום או מחר לכל המאוחר אנחנו מתכננים לפרסם את הרישום לכנס מיטל, לפתוח את הרישום. כנס מיטל השנה התקיים בתקווה שאנחנו מאמינים ומקווים שנעשה אותו, נקיים אותו פנים מול פנים במרכז רבין, כפי שהיה ב-2019 למי שזוכר ומי שהיה. אז אנחנו חוזרים לפנים מול פנים, לפיזי. כנס עשיר ומגוון עם שילוב של נושאים טכנולוגיים ופדגוגיים, טכנופדגוגיים, ועם אורחים מחו"ל, עם מסלול בינלאומי מאוד מעניין, והמון המון נושאים שהצטברו גם לפני הקורונה וגם במהלך הקורונה, ואנחנו רוצים איכשהו לשתף את כולם באירוע הזה. אנחנו גם נשמח אם תגיעו, תצטרפו, תשתפו במוסדות ותעזרו לנו להפיץ את הנושא. אז אנחנו היום בצהריים, או לכל המחר, או מחר בבוקר, נפיץ את התוכנית, ואתם מוזמנים כמובן להירשם ולהצטרף. אותנו זה מרגש, כי זה חוזר לפנים מול פנים, ואני חושב שזה איזושהי הזדמנות מאוד מאוד משמעותית מבחינתנו, לקיים את המפגש הפיזי הזה, מה שאנחנו הרבה זמן לא עשינו. אז זה כנס מיטל, הוא יהיה בסוף חודש יוני, 29 ליוני, ואתם כמובן מוזמנים. אז כמו שאמרתי, התוכנית תפורסם היום. לגבי נושא נוסף שהייתי רוצה לשתף אתכם, אנחנו מקיימים שבוע הבא, ביום שלישי, מפגש נוסף בנושא פלגיאריזם. ויש פה איזושהי תוכנית, כולם מכירים את הנושא של, קרא לזה גניבה ספרותית, או פלגיאריזם, או בעצם איזושהי שימוש בתכנים באקדמיה שנעשה לפעמים לא דרך, לא בהתאם לכללים, ואנחנו מנסים לבחון את הסוגיה הזאת ממספר היבטים, ממספר כיוונים, גם בעזרת טכנולוגיות, ולחשוב ביחד איך אנחנו יכולים לשתף פעולה בנושא הזה ולצמצם את התופעה, גם מבחינת חינוך וגם מבחינה באמת כלים טכנולוגיים שיעזרו למגר את התופעה הזאת או לצמצם אותה. וגם ננסה בשבוע הבא, תוך כדי הדיון, לקדם איזושהי מנה בין מוסדית, שנחשוב ביחד, בעצם נשתף אותה בין המוסדות ובעצם נאמץ איזושהי מדיניות משותפת סביב הנושא הזה. אז גם אנחנו נשמח אם תשתפו אנשים נוספים במוסד ותשתתפו במפגש הזה שיתקיים בשבוע הבא. אלה השני האירועים שאנחנו כרגע נמצאים לנו על הפרק. כמובן שיש נושאים נוספים שמפעם לפעם אתם מקבלים את רישום עבורם, אז אנחנו נשמח גם אם תצטרפו לפעילות כמו שנעשה היום. ואני אעביר את השרביט לנדב שיתחיל את יום העיון, אז תודה לכולם ובהצלחה. תודה אלי. אז שוב ברוכים הבאים. אני יעבור בצורה ככה די, אני חושב, מעמיקה על השיפורים והשכלולים שהתקבלו עכשיו עם גרסה 4 ביחס לגרסאות קודמות. אז יש לי סריקה כזו, אני אנסה לקיים את רוב המפגש בצורה אינטראקטיבית, נציג מערכת אמיתית ולא איזשהו מצגת, וגם אני אשמח להפעיל אתכם קצת מדי פעם כדי לראות מה מזג האוויר אצלכם במוסדות שלכם, איך אתם מתמודדים עם המהלך הזה, ואחרי שנעבור על התכונות המיוחדות, אני חושב שאולי לקראת הסוף, או תלוי בכם גם קצת, אם תרצו תוך כדי, בצורה אינטראקטיבית, לעצור אותי ולשאול שאלות, כדי שאולי נדייק איזה משהו, אז גם בסוף המפגש יהיה זמן לעשות אולי איזשהו דיון, כדי לראות באמת איזה אתגרים יש אצלכם במוסדות, עם המערכות שלכם, עם הגרסאות שלכם, מי משדרג, מי לא, ואולי לשתף מניסיון של כאלה שכבר חקרו קצת והתחילו בתהליך כלשהו. אז אני מתחיל באיזשהו שיתוף מסך. אוקיי.
כן. אחד הדברים באמת המשמעותיים שקרו בגרסה 4 זה מראה חדש, חוויית משתמש שונה קצת ממה שאתם מכירים. אני חושב שהיא די מבורכת, כן, מבורכת, אבל יכולה גם למי שכבר ישב והכין ערכת עיצוב במוסד שלו, במערכת שלו, וגם הפיץ כל מיני הדרכות למרצים ולסטודנטים, כיצד המערכת שלו, עם העיצובים שלו, התוספים או השיפורים שהם ערכו אצלם במוסד מתנהגים, אז פה יכולה להיות איזושהי הפתעה מסוימת, אבל אני מניח שלאט לאט אנחנו נתרגל לשיפורים החדשים, וגם אני אראה אולי דרכים מסוימות איך טיפה לחזור אחורה מתוך השיפורים האלה, ולהגיע לגרסאות שיותר דומות לאיך שכרגע מתנהלת המערכת שלכם, אם יש לכם איזשהו השגות או אתגר לגבי הממשק החדש. לפני שאני ממש נכנס לממשק ועובר על הכל, כמו שאמרתי קודם, אני רוצה רק לדבר קצת על הנושא של גרסאות, כי בוא אני אכנס רגע לאתר של מודל שמתייחס לגרסאות. מה שקרה פה, אתם יכולים לראות פה את הטבלאות של הגרסאות ואת התפיסת עבודה של מודל, שכל שישה חודשים יוצאת גרסה משמעותית, וכל איזה חודשיים גרסה מינורית שמציגה תיקוני אבטחה או כל מיני תיקונים של תקלות אחרות שהתגלו. ומה שקרה עם גרסה 4, שהייתה צריכה לצאת לפני הרבה הרבה זמן, לפחות כמעט שנה אחורה, אבל עד כמה שאני זוכר, היא נדחתה לפחות 4 פעמים. כל פעם היה איזשהו כזה מועד לשחרור, ואז עברו עוד חודש, חודשיים, וזה לא קרה, והיו כל כך הרבה נושאים שרצו להידחס. בסופו של דבר, אני חושב שהם חזרו בהם וניסו להפסיק כל פעם לדחות את הגרסה. אמרו, אוקיי, ניקח את הזמן שלנו, עד שקבוצה מאוד מסוימת של תכונות, שהם החליטו שהם צריכים להתקיים, להתממש בתוך הגרסה, יהיו מוכנות, הם לא מוכנים לשחרר את הגרסה הזו, ולמעשה כמו שאתם רואים, בערך קצת אחרי, באמצע אפריל, בסופו של דבר שוחררה גרסה 4, שהיא מבחינת תשתיתית, באזורים מסוימים בתוך המערכת, מאוד מאוד שונה ממה שהיו בגרסאות הקודמות, כל הגרסאות 3 למיניהן. תכף תראו את חוויית המשתמש, שזה גם ערכות עיצוב שהם עברו איזשהו שינוי, וגם את הקורסי פורמט, התצורות תצוגה של הקורסים, כל אחד ומה שהוא מכיר. אז אלה שני אזורים מאוד משמעותיים, ועכשיו שהגרסה יצאה, למעשה לפני איזה שבוע פחות או יותר, מתוך כל מיני שיחות גם איתכם, שמתי לב שגרסה 3.10, שהייתי בטוח שהיא תהיה הרבה יותר ארוכה מבחינת התמיכה שלה למוסדות שמשתמשים בה או לא, סיימה מבחינת מודל את קבלת תמיכה של תיקוני פיצ'רים וגם תלעים של אבטחה, כמה שאני ככה הבנתי את העניין הזה. זאת לא גרסת LTS, הגרסת LTS שאתם רואים פה היא גרסת 3.9, שאני יודע שחלק מהמוסדות נמצאים בה. LTS זה Long Term Service Release, זה גרסאות שאני באופן אישי מאוד אוהב, כי יש בהם תמיכה גם של פיצ'רים, אם נגיד בגרסאות יותר מתקדמות מפותחים פיצ'רים מאוד מיוחדים, או שיש תיקונים לתקלות מאוד משמעותיות, אז הם גם מעבירים אותם בחזרה לגרסת LTS האחרונה שיש. גרסאות שהן לא LTS לא מקבלות תיקוני פיצ'רים, רק תיקוני אבטחה, אז יש לנו פה את האנומליה הזאת עם גרסה 3.10. למזלנו יש גם את 3.11 שהיא היציבה, והם גם עשו איזשהו מהלך של להאריך את התמיכה בגרסה הזו, בעקבות מה שקרה עם 3.10. אז חשוב שתכירו את הדברים האלה, אולי זה יותר מעניין את צוות IT אצלכם במוסד, כל הדקויות הקטנות האלה, אבל משמעותיות לגבי ההחלטות שלכם, איך
להמשיך, ועם איזה מוצרים שתלויים, למשל, בגרסה שלכם, הייתם רוצים להתפתח, להתקדם, לתמוך, כל מיני דברים כאלה. אז זה דבר משמעותי. מה שיפה ומעניין בעמוד הזה, שיש בו תצוגה גם של של כל הריליס נוטס מכל הגרסאות האחרונות, אני מניח שהמוסדות נמצאים, תכף אנחנו נברר את זה ביחד, אבל בין גרסה 3.9, 3.10 ל-3.11, זה פחות או יותר, אני חושב, ההתפלגות של ההתקנות פה באקדמיה בארץ. אם אנחנו נכנסים לריליס נוטס של כל אחד מהגרסאות האלו, אפשר לראות את הנושאים המאוד מרכזיים, כל השיפורים המאוד מרכזיים שקרו באותה גרסה, ואז יש לנו גם פירוט שלהם. זה לפחות נושאים שמודל מבחינתם חושבים שהם המרכזיים, או שכדאי לתת עליהם את הדעת. אתם יכולים לראות פה רשימה באמת ארוכה. זה הדברים שקרו למעשה בגרסה 4 שהיום נדבר עליה. אני לא כמו במפגשים קודמים, ייכנס ויציג גם דברים שקרו בגרסאות קודמות, כי אני חושב שיש לנו מספיק עניינים רק בגרסה 4 להתעסק איתם. רק כדי שקצת תבינו את עומק השיפור, אם אני נכנס פנימה לעומק, אפשר לראות שבוצעו 823 שיפורים ותיקונים מהגרסה הקודמת. בדרך כלל בין גרסאות המספר היה קרוב ל-300-400, ופה היו הרבה מאוד שיפורים משמעותיים. אז זו גרסה יחסית דרמטית, אפשר לקרוא לזה ככה. ונגיע בסוף אולי לדיון וההמלצות, מה כדאי לעשות, לשדרג, לא לשדרג. היו לי כל מיני שיחות מקדימות עם חלק מהמוסדות, אוניברסיטאות, אולי חלק גם מהמכללות, והבנתי שאנחנו לא רצים מהר מאוד לשדרג, אבל בכל זאת חשוב שנכיר את הגרסה. אז אני מתחיל פשוט להתחבר ולהציג את זה. יש למודל שתי מערכות שבהם אפשר, לחברת מודל, שתי מערכות שבהם אפשר להתנסות בגרסה הזו. אחת מהמערכות קוראים לה מודל QA, זה גרסה שהיא מאוד עדכנית ומשמשת את הצוותים שמפתחים לבדוק את ההתנהלות ואת ההתנהגות של כל הרכיבים והתכונות, שהכל נראה תקין. אז זו אחת מהאפשרויות שגם אתם יכולים אחרי המפגש הזה פשוט להיכנס. זה אתר שאם אתם לא מכירים אותו, הוא כל, בוא נראה, יש לי פה טיימר, לא, אין כרגע טיימר, אבל כל שעה הוא מתאפס, אז גם אם אתם מתחברים, יש פה אפשרות לעשות לוגין, ויש פה כל מיני... יכול לשלח קישור? כן, בהחלט. אני, בצ'אט. כן, בצ'אט. בצ'אט, נתחיל מבצ'אט, למרות שאת כל המידע שאני מציג כרגע, הוא יהיה גם במצגת, וגם אני אעדכן את האירוע שממנו נרשמתם, אז... אז זה הופיע שם, אז שמתי את זה בצ'אט, זה הראשון, תכף אני חושב שיש מערכת קצת יותר מעניינת, אז תכף נגיע אליה. אז יש לכם פה כל מיני סוגים של תפקידים, ואתם קליקים על לוגין ונכנסים. אז זה אפשרות אחת, אבל אני רוצה להציג לכם את האפשרות השנייה, זה עוד אתר שלהם, שקוראים לו Mount Orange School, הם לקחו איזשהו סוג של בית ספר אמיתי, עם מזמן, הוא מאוד מאוד ישן, והנתונים מאוד מאוד ישנים, אבל הם מעדכנים אותם מדי פעם, והוא קצת יותר מעניין מבחינת הקורסים והעשייה שאתם תראו בתוך הקורסים עצמם. בניגוד ל-QA, שזו מערכת מאוד נקייה, פה זאת מערכת שיש בה תוכן, והכל נראה הרבה יותר אמיתי. אז גם פה אפשר להתחבר בכל מיני תפקידים, ואני מתחבר בלוגין. ונתחיל מאחד השינויים החשובים שקרו. יש הפרדה בגרסה 4 בין הדשבורד, שאתם זוכרים אותו מהגרסאות שיש לכם כרגע, או מכירים אותו מהגרסאות שיש לכם כרגע, שהוא הכיל בדרך כלל כל מיני בלוקים או ווידג'טים כאלה, שהם או מוצגים בצדדים או שהם מוצגים כאן, כל מוסד עשה לעצמו איזשהו מיקס של משבצות שמציגות קורסים, או כל מיני
לוח שנה או רשימה של פעילויות, בוא נקליק על זה כאן, אולי בוא נראה 6 חודשים קדימה, כן, רשימה של כל מיני פעילויות שמרצים או סטודנטים צריכים להתייחס אליהם ונמצאות מבחינתם בעתיד שלהם, אז הכל היה באותו מקום, וכתוצאה מהרבה שיחות של צוות ה-UX UI של מודל בשנה האחרונה, עם כל מי שהתנדב להביע את דעתו, תכף אני אגיד לכם גם איך אפשר גם להשתלב בזה לכל מי שמעוניין, ורוצה קצת להשפיע על הגרסאות הבאות, על גרסה 4.1 ואחרות, אז עשו איזשהו סקר לא קטן, שלקח הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד מפגשים, אני באופן אישי הצטרפתי לפחות לזה 4 מפגשים, כל מפגש זה איזה שעתיים פחות או יותר, יושבים עם צוות ומנסים לבדוק איך כל מיני סוגים של ממשקים יכולים להיות מועילים יותר או פחות, אז אחת מהתובנות המאוד רציניות הייתה להפריד את הדשבורד מהקורסים, ולמעשה עכשיו אנחנו קיבלנו עמוד שהוא נטו מציג קורסים, וגם בתוך העמוד הזה עשו כל מיני שיפורים קטנים, חלק מהשיפורים זה דברים שאני מכיר במוסדות עשו בעצמם, כל מיני פיתוחים של אפשרות להכניס את הקורסים לכל מיני מצבים, נגיד כל הקורסים שהסתיימו, להעביר אותם לאיזשהו טאב שקוראים, רגע, בוא ננצל. מה קורה לי? קליין, שנייה. אני מראה לכם את זה רגע באנגלית, אבל בואו נעבור רגע לעברית. עוד דבר שהשתנה, וזה גם הזדמנות להציג אותו, בעבר היה בורר שפות שנמצא פה בסרגל העליון, ובגרסה 4 החליטו להעביר אותו לתוך התפריט האישי. יש פה המון שפות, אבל אני מניח שאצלכם במוסד יהיו 2-3 שפות, אז יהיה קצת יותר פשוט, אבל אני מקליק רגע על עברית, ואז הכל מתהפך לעברית, ואני ממשיך. ארכיון, אז למעשה ארכיון, בלמידה, למידה זה מה שקורה בסמסטר הנוכחי, ארכיון זה קורסים שכבר הסתיימו, אני אראה לכם אחרי זה, פה באתר הזה אני לא יכול, אבל אחרי זה אני אראה לכם איך אפשר להוסיף פה עוד כל מיני סוגים של תיאורים שיכולים לאפיין את הקורס, תיאורים שאולי הם פדגוגיים או מנהלתיים שקשורים בסמסטרים, או איזושהי היררכיה פנימית של המוסד, כדי שאפשר יהיה לסנן פה ולהגיד, אני רוצה את כל הקורסים שקשורים ב, אני יודע מה, הוראה פנים מול פנים, אולי קורסים שהם ללמידה מקוונת מלאה, כל מיני מיונים וכתלוגים שאפשר לעשות לקורסים, ואז לסנן אותם פה. אחד הדברים שאתם מכירים, אני חושב גם מגרסאות אצלכם, זה שאפשר להוסיף את הקורס למועדפים, לתת לו איזושהי כוכבית מסוימת, ואז הקורסים האלה מופיעים באיזושהי רשימה יותר מצומצמת מהרשימה הרגילה. חיפוש, דבר שאני יודע שמוסדות פיתחו בעצמם, בואו ננסה מיינדפול, צמצם לנו את ה, כן, as you type, מיון, תצוגה קצת שונה, כרגע זה כרטיסים, אבל אפשר ברשימה, דברים ש יש לפי דעתי גם בגרסאות מודל שלכם, אני חושב לא משהו מאוד דרמטי, אז זה העמוד הזה, הוא בעיקר יודע לתמוך במצבים של כמויות מאוד גדולות של קורסים, שמוסדות לפעמים התמודדו איתם, והיו בעיות של ביצועים, מרצים שיש להם הרבה מאוד קורסים שהם רשומים אליהם, שהם אפילו לא נמצאים בארכיון, אז נעשה שיפור של גם ביצועים וגם יכולות מסוימות של סינון וחיפוש. עמוד העדכונים בקורסים שלי, שמה שקראנו לו קודם באנגלית דשבורד, למעשה לא מציג כרגע קורסים, אלא סוג של כל מיני תובנות עבור הסטודנט או המרצה, תלוי מי מתחבר, כל אחד רואה בהתאם לתפקיד שלו דברים שהוא צריך להתייחס אליהם. פה אנחנו רואים, אני חושב, התחברתי כמרצה לפי דעתי, ואז אם יש פה איזושהי מטלה שסטודנטים הגישו קבצים, בטח פה זה ירק, כן, הגישו קבצים, אז אני יכול למעשה לראות רק את הסטודנטים האלה, יש לי פה אפשרות כמובן לסנן, אני חושב שיש את זה גם בגרסאות שלכם, סטודנטים שהגישו, ואז אני רואה באמת שיש 4 סטודנטים,
כמו שהיה רשום לי שם בחוץ, ואז אני יכול לדפדף ביניהם, וממש ספציפית להתעסק עם הדבר הזה. אני חוזר בחזרה לעדכונים בקורסים שלי. אני חושב שאולי זו אפילו הזדמנות, נראה אחרי זה ביחד איתכם אם אתם מעוניינים, לשקול אולי אפילו שינוי של התרגום של המלל שאתם רואים פה, שהוא למעשה מייצג כעת את הדשבורדים, יש אולי תכונות מאוד מסוימות שלא כוללות את הקורסים, אז אולי צריך לשקול את זה לשיקולכם. אני אשמח לזרום ולעדכן את התרגום. אז את הווידג'ט הזה, את הבלוק שקוראים לו ממתין לביצוע, אני חושב שאתם מכירים מגרסאות שלכם, שיפרו אותו קצת, הוא מציג מידע בכל כרטיס שהוא הרבה יותר נראה לי מעניין, ביחס למה שיש אולי בגרסאות יותר ישנות, מככה שהסתכלתי. הציגו פה את לוח השנה, כדי לראות תמונת מצב חודשית על אירועים שקורים מרצים וסטודנטים כמובן, ואתם יכולים כמובן לעבור למצב עריכה, הביאו אותו לכאן, וכשאתם במצב עריכה, יש אפשרות להוסיף משבצות. זה דבר שכל מוסד יכול להחליט במדיניות שלו, האם הוא מרשה או לא מרשה למשתמשים, מרצים או סטודנטים, להוסיף לעצמם כל מיני משבצות של מידע, שיכולות לעזור להם ולהתאים את העמוד הזה לפי הצרכים שלהם. אז תשקלו את זה. אני מחבא את מצב עריכה. אוקיי, אז זה איזשהו שינוי אחד נחמד. דבר נוסף שאני רוצה להפנות תשומת הלב שלכם אליו, זה הפוטר במערכות יותר ותיקות, המערכות שאתם כנראה משתמשים. הפוטר היה מוצג למטה בתחתית הדף, ופה הם החליטו איכשהו להעביר אותו, את כל המידע שהיה מוצג בפוטר לתוך החלונית פופ-אפ הזאת שקופצת, עם הסימן שאלה. לי באופן אישי זה נראה טיפונת מוזר, אבל יש כאלה שחושבים שזה רלוונטי, מתקדם וברוח התקופה. מבחינת חוויית משתמש, מתאים לממשקים מודרניים, שאתם רגילים להשתמש בעוד סוגים של יישומים אחרים, אז לשיקולכם. לפני שבוע התקיים כנס בינלאומי, די רציני, מקוון, למזלנו הוא היה קצת מקוון, אז אפשר היה גם להישאר בארץ וגם להיות חלק מהכנס, ובתוך הכנס עצמו אחד מהמציגים הציג סדרה של טריקים, איך אנחנו עושים התאמות בממשק ומחזירים את הממשק לדרך שבו הוא נראה כרגע בגרסאות מודל 3 למיניהן, 3, 9, 10, 11, ואחד הדברים שיש לנו, אני אחרי זה יעלה ויפיץ ביניכם, את האפשרות לשנות איזשהו מקום בהגדרות של הממשק ניהול, והחלונית הזאת חוזרת להיות פוטר כזה, סרגל רוחבי שמציג מידע, שבדרך כלל אתם, שהוא חשוב לכל מוסד, וצריך שאולי יהיה מוצג באופן ברור בתחתית העמוד, אז לא לחשוש מהשינוי הזה. משבצות תמיד הן היו נכנסות ויוצאות, אני לא בטוח, תלוי בערכות עיצוב שלכם, יש ערכות עיצוב שהמשבצות מקובעות, אז פה למעשה הם החליטו שהם ייכנסו וייצאו כברירת מחדל, בערכה שאתם כרגע רואים, ערכת בוסט. אני אכנס לקורס, ואז אתם תראו דברים קצת יותר מעניינים, בואו ננסה אולי לזה להיכנס. אז בגרסאות ישנות היה כאן איזשהו תפריט נפתח ויוצא, ממש בצד ימין של השם או לוגו של המוסד שלכם. כרגע יש פה שם, אבל אפשר להחליף את זה בתמונת לוגו, בממשק ניהול יש מנגנון כזה, וכאן היה איזשהו תפריט שקראו לו המבורגר או כל מיני שמות אחרים, והוא מתנהג באופן דומה לתפריט שאתם רואים פה. למעשה הורידו אותו קצת למטה, והתפריט הוא קונטקסטואלי, זאת אומרת, הוא קיים רק במקומות שהם רלוונטיים, שהוא יוצג, ולא כמו התפריט שאתם מכירים שהוא היה מוצג באופן קבוע לאורך כל המערכת, וכמובן שהוא מתאים את עצמו לכל מיני מקומות בממשק שאתם נמצאים בו, לכל מיני קורסים, פעילויות, ממשק ניהול וכן הלאה.
אז יש לנו את שני אלה. כשנכנסתי לקורס, אתם יכולים לראות שפה יש את המשבצות שאתם מכירים אותן, מגרסאות קודמות. מצב עריכה, שתמיד מופיע קבוע למעלה בסרגל ניווט. אני כבר לא זוכר אם בגרסאות שלכם היה את זה או לא, אני גם בכל מיני גרסאות של ערכות עיצוב שאני משתמש, העליתי גם את המצב העריכה לשם, אז אני ככה מרגיש אותו כאילו לא שינוי חדש, אבל אולי תלוי ביחס לערכות שאתם משתמשים אולי כן. השם של התלמיד או המרצה, המשתמש שכרגע מחובר, אז בדרך כלל לפי מוצג השם וצמצמו את השם, וכרגע יש רק תמונה. כמו שאמרתי, אחד הדברים המשמעותיים, אני חושב לפעמים, זה ששפת הממשק נכנסה פנימה לתוך התפריט הזה, שאר הדברים נשארו במקום שלהם. אני חושב למעט דוחות, דוחות זה דבר חדש שהוסיפו, ונציג את זה אחרי זה בהרחבה. בסדר גמור. שיפור קטן נחמד שעשו למשבצות, זה שפעם כל האפשרות להוסיף, בגרסאות הקודמות, האפשרות להוסיף משבצת חדשה, הייתה מתחבאת דווקא בתפריט הזה הימני, אז עכשיו היא עברה מצד ימין פה לצד שמאל, שזה מרגיש הרבה יותר טבעי, שבתוך הסרגל משבצות השמאלי, תהיה אפשרות גם להוסיף משבצות. אפשר לגרור שוב בגרסאות קודמות, 3.10, 3.11, הייתה איזושהי תקופה מסוימת שהם החליטו שלא צריך לגרור משבצות, אז עכשיו היא חזרה, קצת יותר נוח ונעים, פה לא נוספו שום דברים חדשים ומעניינים. אדם, המשבצות רק בצד מסוים? כן, כן, המשבצות נמצאות אך ורק בצד אחד מסוים. עכשיו, למעשה זה תלוי בערכות עיצוב, אני מניח שיש ערכות עיצוב שאני לא מכיר, אבל אני זוכר שהיו בעבר כאלה, שהיו משבצות בשני הצדדים. זו ערכת עיצוב שקוראים לה בוסט, והיא הערכת עיצוב שמגיעה כברת מחדל עם המודל, אתם רואים שהיא מאוד לבנה. אני לא יודע, אולי יש כאלה שחושבים שזו ערכה מספיק מתאימה להשתמש בה, אבל לי נראית ערכה שהיא נורא בסיסית, וצריך כנראה לעשות לה התאמות, כל מוסד והפלט הצבעים שלו, לוגויים, לא יודע, התאמות של, תכף נדבר גם על האייקונים ודברים כאלה, אז אפשר להרחיב אותה ולעשות בשיפורים, אבל בערכה הזו יש רק משבצות בצד שמאל. הסיבה, אני חושב, המרכזית שבצד ימין הוא שמור לתפריט הזה, תפריט הניווט, שאולי ניכנס לקורס יותר מעניין, שיש בו קצת יותר יחידות, אולי זה. כן, אז אתם רואים, התפריט הוא הרבה יותר רחב, וזה, אני אחבר רגע את המשבצות, וזה מביא אותי לדבר הנוסף המעניין שקרה עם התפריט הימני הזה, תפריט הניווט, שמראה לנו את היררכיית הנושאים, יחידות הוראה בקורס, והמשאבים ופעילות שנמצאים בכל אחד מהם. אפשר, למעשה, אתם שמים לב שככל שאני גולל, המיקוד שלי גם, של מה שאני רואה פה במרכז הדף, הפעילות או המשאב, מוצגים בתפריט כאן גם בצד ימין, ועשו את זה בכוונה כדי לאפשר בקורסים שהם מאוד מאוד ארוכים, גדולים, לערוך ולהזיז, עיצוב למידה בקיצור, לערוך ולהזיז את הפעילויות ממקום למקום בקלות, למעשה אין פה את האייקון של הצלב, זה עוד דבר שניסו, כמה שפחות אייקונים שיהיו, ורק כשאתם עוברים במאוס אובר אולי דברים מסוימים מופיעים, כרגע עוד לא רואים, אבל אולי בהמשך נוכל לראות, אז מופיע פה צלב שאומר שאני יכול לגרור את זה, ולהעביר את זה נגיד ליחידה אחרת, אבל גם מצד שני אני יכול לגרור אותו פה, ולהעביר אותו, כן? אתם רואים שלא חשוב איפה אתם גוררים באיזה צד, זה מיד משפיע על התפריט, שזה שיפור אני חושב מאוד מבורך, וגם אם אנחנו בקורס מאוד מאוד ארוך, יכולים לקחת איזושהי פעילות ממש מהסוף, לגלול או למעלה או למטה, ואם אני אקח אותה, אני יכול לגרור אותה בכלל לפה. ואז אם אני גורר אותה לכאן, אז היא גם נגררת פה בתוך התפריט מצד ימין. בקיצור, מצד לצד אפשר לגרור דברים, וגם בכל מקום בצורה עצמאית, כאילו גם בתפריט הימני בצורה עצמאית, גם במרכז הקורס בצורה עצמאית. מאוד נוח לניהול של קורסים גדולים. מהמרכז לימינה?
מהמרכז לימין אני לוקח את הפעילות וגורר אותה לכאן, שזה היה משאב, והנה היא מופיעה פה למעלה ביחידה אחרת, וגם היא נעלמה מכאן, והיא מופיעה למעלה ביחידה אחרת, אז מכל כיוון לכל כיוון. יש כאלה שמעדיפים שיטה אחרת, ואז אני רוצה להדגים אותה, מקליקים פה על התפריט, מה שהיה פעם גלגל שיניים בגרסאות קודמות, הנורמה היום נגיד 3 נקודות, אני לא יודע, אני גם זורם עם הנורמה הזאת, זו נורמה עיצובית מסוימת, כנראה שהיא מתאימה לסוג פעולה הזו, ואז ההגדרות הן ספציפית גלגל שיניים, זה תפריט, וזה גלגל שיניים של הגדרות, אבל מה שרציתי להציג באמת זה את זה, את העברה, אם מקליקים על העברה, אז נפתח איזשהו חלון, ואז אפשר לראות את כל היחידות, בתוך הקורס, את כל הנושאים, ולהחליט שאנחנו מעבירים את זה לאיזשהו מקום אחר, את הפעילות. אז זה גם עוד שיטה, אני חושב, יחסית די נוחה. מה שעדיין לפעמים מאתגר, זה מצבים שאתם רוצים לסמן כמה פעילויות, ולהעביר אותם יחדיו לאיזשהו יחידת הוראה אחרת. בשביל זה אתם צריכים, פה בצד שמאל, משבצת מיוחדת. יש משבצת שקוראים לה ניהול כולל, אם אני לא טועה, ניהול פעילויות כולל, ניהול רכיבים כולל, בעברית ובאנגלית bulk actions, זה משהו שצריך להתקין, זה תוסף צד שלישי, ואני מכיר הרבה מוסדות שהתקינו, גם אני בעצמי התקנתי, וזה מאוד עוזר למרצים, ואז ברגע שיש את המשבצת הזו, אז למעשה יש כאן צ'קבוקסים כאלה, ואת יכולים, אפשר לסמן מספר פעילויות ביחד, ולעשות עליהם פעולה, מרוכזת, לעשות הזכה של כולם שמאלה או ימינה, למחוק אותם ביחד, להעביר אותם ליחידת הוראה אחרת, כל מיני התחכמויות כאלה, אבל שוב, משבצת בצד, לא מגיע בליבה. עוד דבר מעניין חדש שטיפה נוסף, פה, במנגנון של הוספת משאב או פעילות, מתיחת פנים לכל הצלמיות של הפעילויות והמשאבים, וגם סידור שלהם לפי קטגוריות. יש פה 4 צבעים, ולמעשה כל צבע מתייחס לאיזושהי קטגוריה של נגיד פעילות שהיא תקשורת בין מרצה לסטודנט, פעילות שהיא נגיד משאב, לא פעילות, כל משאבים שהם בצבע, בוא נראה, הכחול, כל המשאבים בצבע כחול, פעילויות בכתום, סגול, ירוק. ירוק זה פעילויות שקשורות לתקשורת עם הסטודנטים, שאלונים, רב שיח, צ'אטים, כל מיני דברים כאלה, סקרים. ופעילויות של בחינה בוורוד. עכשיו, אתם במוסד שלכם יכולים להחליט, כלומר, בממשק ניהול אפשר לעשות איזושהי מניפולציה מסוימת ולשנות את הצבעים אם אתם מעוניינים בעיצוב אחר או פלטה אחרת, אבל בעיקרון יש לכם זמין שני דברים, גם להחליט איזה סט של אייקונים אם אתם רוצים להחליף אותו, אם יש לכם את היכולות ואת הידע להחליף את האייקונים בעזרת איזשהו מעצב או מעצבת גרפית, וגם לשנות את הקטגוריה של האייקונים, ו מקווה שזה לא מבלבל את המרצים יותר מדי, ודווקא כן מועיל למקד אותם לזה שהם עכשיו חושבים, אוקיי, אני צריך איזושהי פעילות שהיא תקשורת עם הסטודנטים, הבנתי שכל הירוקים זה משהו שיכול להתאים לי, בוא נראה מתוך כל אחד מהם מה יכול להתאים, מקליקים על ה-I, מקבלים איזשהו עזרה מסוימת, זה לא מה שרציתי, אני חוזר אחורה, מנסה משהו אחר, אז מקווה שזה איזשהו שיפור חשוב, מן הסתם חיפוש לא השתנה, עוד דבר שאתם לא רואים פה, אבל אני חושב שאולי אתם מכירים, יש פה עוד 2 טאבים שהם כרגע נסתרים, אחד זה הטאב של המועדפים, אני מסמן לעצמי כמרצה מספר פעילויות שאני חושב שהן מעניינות אותי, ברגע שסימנתי אותם פה בכוכבים, אז זה נכנס פה למועדפים שלי, ואתם כמוסד יכולים להחליט על עוד איזשהו טאב חדש שזה מומלצים. יש ממשק ניהול שכרגע
אני לא יכול להראות במערכת הזו, אבל בממשק ניהול יש את רשימת כל הפעילויות, ואתם יכולים כמוסד להמליץ על מגוון מאוד מסוים של פעילויות, ואז הם יופיעו כאן בטאב שהוא לפני זה, שמופיע בסדר לפני הכל, בין מועדפים להכל, ושם המרצים שרק נכנסו למערכת פעם ראשונה, ועוד לא סימנו לעצמם שום מועדפים, יוכלו לראות פה בטאב הראשי למעשה את מה שהמוסד ממליץ להשתמש מתוך כל הפעילויות שיש, במידה שאתם נגיד לא רוצים לחבות את כל הפעילויות או לחסום את כולם. עוד דבר שאני מכיר מכל מיני מוסדות זה אפשרות לייצר תפקיד מרצה נוסף, לקרוא לו מרצה מתקדם או הפוך, מרצה מתחיל, ואז ברמת תפקידים אתם יכולים להחליט איזה פעילויות או משאבים רואה כל תפקיד. ואם מרצים מסוימים מרגישים שזה overwhelming, קצת עומס קוגניטיבי לראות כל כך הרבה פעילויות ומשאבים, ומספיק להם 2-3, אז אתם יכולים גם לעשות את זה בעזרת תפקידים. אני כאילו קצת מדבר על דברים שהם גם נמצאים במערכות שלכם, לא צריך לשדרג את המודל בשביל זה, אבל זה רעיונות שעלו וכדאי לשתף. דבר חדש שנוסף בגרסה הזו, שעובד, ואולי גם נוסף, היה ניסיון להוסיף אותו בעבר, אבל הוא לא כל כך עבד, זה את המודל נט. אני מקליק על זה, ואז למעשה, אם אתם במוסד שלכם התקנתם שרת מיוחד, שקוראים לו שרת מודל נט, אז אתם יכולים לחבר את המרצים שלכם לשרת הזה ולייצר שם קהילות שיתופיות שבהם מרצים יכולים גם בפורומים להתדיין אחד עם השני וגם להחליף משאבים ופעילויות ביניהם. תכף אני אראה את זה בצורה יותר ברורה, יש לי פשוט מערכת אחרת שכן מחוברת לזה. אז למעשה אתם יכולים גם להתקין במוסד שלכם מערכת כזו פרטית רק למוסד, אבל גם אתם יכולים להשתמש ב מערכת של מודל הבינלאומית, ואז למעשה אתם מחברים את המודל שלכם למודל נט בינלאומי, ונותנים למרצים שלכם להתנהל שם, ביחד עם מרצים מכל העולם, בקהילות בינלאומיות. אז לשיקולכם, אם אתם מעוניינים בכלל להפעיל את המנגנון הזה, בואו אני אנסה, השארתי לי פה איזשהו לינק לזה, לא, אז אני ידגים, יש לי פה איזושהי גרסה לוקלית, התחברות, אני מתחבר רגע, ונכנס לאיזשהו קורס, נגיד קורס חדש, הפעלת עריכה, יצא לי פה מקום שאפשר להוסיף, הוספת פעילות ומשאב, חיפוש תוכן במודל נט, אני מקליק, וזה מה שקורה אם חיברתם את המודל נט של, או שהתקנתם אצלכם מודל נט שלכם פרטי, או שהתחברתם לבינלאומי, זה הבינלאומי, אפשר לראות כל מיני משאבים ופעילויות שמרצים אחרים אלו, אפשר לארגן משאבים ופעילויות בקולקשנים, באוספים, למיניהם. אני נגיד נכנס לכאן, לווב פייג', רואה פה שהוא משאב שמדבר על משהו מעניין, אני יכול מצד אחד להעתיק אותו אליי, לתוך המודל שלי, לתוך הקורס שלי, זה הכפתור הזה, לא מתורגם לעברית, וגם אני לא חושב שיש פה אפשרות לממשק בעברית, אלא אם כן זה מותקן אצלכם, אבל המודל הבינלאומי זה באנגלית, אז אפשר להעתיק את זה אליכם למודל שלכם, או להוסיף את זה לאיזשהו קולקשן שלכם, אתם יכולים לאסוף לעצמכם בתוך הפרופיל האישי דברים, אפשר סתם להעתיק את הלינק, אם במקרה זה סוג של משאב שהוא בר העתקת לינק שלו למשל, נגיד לא מבחן או משהו, כי אז הלינק לא יעזור לכם, אבל אם אני מקליק פה על send this to my moodle, אז הוא אומר לי כן, הוא מזהה מאיזה מודל הגעתי, אני אומר כן, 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 פה יש איזושהי הודעה מיותרת שרק אני מקבל כי המודל הוא נמצא אצלי על המחשב, אז זה לא משהו שאתם תראו, send anyway, ואני בתוך המודל צריך לאשר, הכל בסדר, זה מה שרציתי לעשות,
והאם אני רוצה שזה יהיה, לפעמים המשאב מגיע כמצגת ואתם רוצים שהוא יהיה בכלל לינק, אז הם פה נותנים לכם איזושהי אפשרות טיפה לעשות אמרה של הפורמט, אבל אולי אפשר לדלג על זה גם כן, גם כן next next, ואתם תכף תראו, זהו, הסתיים הדבר הזה, וזה טיקט זה פה איפשהו לקורס, איפה הוא הטיק אני לא יודע, בואו נראה, משהו באנגלית, הנה קישור, אז הקישור נוסף לי ללינק, ליחידת הוראה, כנראה היחידה הראשונה, אם אני לא טועה, למבוא, זה איזושהי התנהגות של מודל גם היום, כשאנחנו עושים איזשהו שחזור של פעילות, אם שמתם לב מקורס לקורס שלכם, אז בדרך כלל השחזור מביא, שחזור שהוא מסוג של מרג', כן? שבלי למחוק דברים קיימים, אז הוא דוחף לכם את כל המשאבים פעילויות ששחזרתם מקורס אחר דווקא למבוא, ואז אתם צריכים לעשות סדר. לא תמיד, אבל בדרך כלל. אז זה היה המודל נט, והממשק שלו לתוך המודל. מעניין אחרי זה, אולי נפתח אותו לדיון אם זה מעניין. אני ממשיך הלאה, ועובר לדברים המעניינים הבאים שנוספו פה בכל מה שקשור למנגנון השלמת פעילות. בעבר, גם הכרטיס עצמו, אני קורא לזה כרטיס כי מבחינה טכנית-טכנולוגית יש פה איזשהו דבר שנקרא בעיצוב כרטיס, אז אני לא יודע אם זה באמת כרטיס, אולי נמצא לזה שם אחר, ואני סתם ככה מדבר בשפה טכנית, אבל בכרטיס שמציג את המשאב או הפעילות, עשו טיפה עיצוב שונה, אתם יכולים לראות באמת את האייקון, שגם מוצג בצד שמאל הסוג של הפעילות, ומתחתיה השם שלה, איזשהו תיאור, אם אתם מחליטים להציג את התיאור, הרי זה משהו שהיה תמיד בגרסאות קודמות, והעבירו לצד שמאל את כל מה שקשור להשלמת פעילות, או תנאים להשלמת פעילות, בצורה שהיא כביכול יותר ברורה למשתמש, בעיקר לסטודנט, פה ירשום לו בכל דבר, לא יודע כמה אני השקעתי פה בקורס שלי, אבל כי זה קורס מקומי שלי, אז ירשום פה בצד בדיוק מה הסטודנט נדרש לעשות, לפעמים סתם להגיש מטלה, או לפעמים בפורום צריך לכתוב שלוש פוסטים או תגובות, בשאלון לענות עליו, כל מיני דברים. אין לי פה דוגמאות כל כך מעניינות, אז זה לא כזה מרשים, אבל ברגע שביצעתי את זה, אם זה אוטומטית, אז זה מתעדכן. אין יותר את הצ'קבוקס, היה פעם צ'קבוקס עם איזה שישה מצבים שונים, מקווקב, לא מקווקב, enabled, disabled, אוטומטי, לא אוטומטי, הדבר הזה כבר לא קיים. חלק ממוסדות שהתקינו בעולם את המודל 4, לא היו כל כך סווי רצון מההיעלמות של המנגנון הזה, בעיקר אחרי שהם עשו לא מעט הכשרה למרצים וסטודנטים, שככה זה פועל, ועכשיו זה כבר קצת פועל אחרת, ולמעשה, אם אני מקליק, אז זה מסמן השלמה, או לא מקליק, מבטל את זה, כמובן תלוי במשאב אם הוא מאפשר לסטודנט או למרצה השלמה ידנית או אוטומטית, אז זה דבר מאוד נחמד שקרה. אם אני מקליק פנימה ונכנס לתוך המשאב עצמו, אז אתם רואים שזה נמצא גם בתוך המשאב, משהו שלא היה בגרסאות מודל קודמות, וזה פחות או יותר מה שתכננתי להגיד בהקשר הזה של כל מה שקשור להשלמה של פעילות ואיך מסמנים ורואים אותה. אני עובר לנושא חדש, זה התפריט שאתם רואים פה, שנמצא מתחת לפעילות. אני כמובן בתפקיד מאוד בעל הרשאות מאוד גבוהות של מנהל, אז אני רואה פה הרבה יותר אפשרויות, אבל מרצה או סטודנט, מרצה יראה פחות אפשרויות, וסטודנט אני לא חושב שבכלל יראה פה אפשרויות, שוב תלוי בסוג של הרכיב, אולי במבחן אז יהיו לו יותר אפשרויות ופה פחות, ולמעשה מה שהם עשו זה במקום הגלגל שיניים שהיה לנו בצד שמאל, לצד כל פעילות, הם הפכו אותו לתפריט, ומתוך סקרים של UX/UI החליטו מה הפעילויות היותר שכיחות, שמו אותן חשופות וצמודות פה אחת לשנייה בתחילת התפריט, ודברים שנראו להם פחות שכיחים ומעניינים, הכל כתוצאה מסקרים שהיו, נדחפו פה לתוך התפריט הנפתח הזה, לתוך אפשרויות נוספות, אז איזשהו שינוי מעניין, אתם תחליטו אם מבורך או לא מבורך
לגרסה 4. יש, אני אחזור רגע לקורס עצמו, בואו נחפש פעילות בוחן, יופי, שהיא קצת יותר מגוונת. אם אני נכנס פה למה, לתוצאות, שאלות הגדרות, אני מחפש, יש גם תפריט ברמה שלישית, במצבים מסוימים, אני רק מנסה לחשוב על מקום שיהיה לי את זה, אולי בציונים. אז כמובן שזה תמיד זמין לי פה בצד, וכמו שאתם רואים אפשר לעבור בין פעילות לפעילות. אני חושב שפה היה, הנה, כאן יש. אז בצורה קצת מוזרה, לטעמי לפחות, במקום שיהיה עוד רמה לתפריט הזה, פה נגיד רמה שלישית, כמו שיש נגיד בשאלון סקר, או בציונים של הקורס, הם החליטו שהתפריט יופיע כאן בתור תפריט נפתח. לא יודע מה להגיד לכם, אני חושב שאחד הדברים הראשונים שאני אשנה במערכת שאני מנהל זה איכשהו לשנות את זה. ולמעלה הם מציגים את הדבר הראשון שנראה משמעותי ברוב הסקרים למשתמשים, זה הצגת מצב הפעילות, בוצע לא בוצע, אם יש התניות, עליך לבצע או עלייך לבצע איזושהי פעילות מקדימה כדי לעשות את הפעילות הזו, ולכן היא חסומה, אז כל המידע הזה מופיע בתוך, גם בתוך העמוד של הפעילות, למעלה למעלה מתחת לתפריט, וגם בעמוד הראשי של הקורס. עוד דבר שהוא קצת נראה לי מאתגר מבחינה חזותית, שאתם, אם אתם משוטטים בין הפעילויות, אתם לאט לאט תקלטו את זה, הם החליטו למרכז את התפריט פה למעלה, ולמרות שיש לנו סוגים של פעילויות שהן תופסות את כל רוחב הדף, בוא נראה אם אני פותח פה, כן, פה אין משבצות, אבל תופסות את כל רוחב הדף, אבל יש גם פעילויות, אם אני אלך לכיוון של מטלה, אני חושב, יש לי פה איזה מטלה, קשה לי לראות, אני אחזור רגע לעמוד הראשי של הקורס, מטלה, יופי, הנה מטלה. אז כשנכנסים למטלה, שימו לב שהם החליטו איכשהו שהמטלה ממורכזת, ויש לה מינימום ומקסימום של רוחב בדף, אבל אם אני עובר לסוג אחר של פעילות, גם זה מטלה, בסיס נתונים, נפרס לרוחב וזה מופיע עדיין במרכז. אני לא בטוח אפילו מבחינת נגישות אם זה נכון שזה צריך להופיע במרכז, אולי צריך ליישר את זה ימינה. בכל מקרה, ככל שאתם עוברים בין כל מיני סוגים של פעילויות, אז יש כאלה שמופיעות בצורה מאוד רחבה, ויש כאלה שמופיעות בצורה מאוד ממורכזת וצרה. אני מרגיש שהם עדיין לא התכנסו לאיזושהי שיטה שהיא מספיק נכונה. אני רואה בדיונים בפורומים הבינלאומיים שיש אי-סביעות רצון מסוימת מכל המשחקים האלה. אז אמרתי את זה בתחילת המפגש, ואני בסופו אשלח לכם איזשהו מקבץ של טוויקים, כל מיני שיפורים קטנים, עדכונים שאפשר לעשות בממשק ניהול, שגורמים לממשק להתנהג בצורה קצת יותר אחידה. למשל, שכל האזור הזה של הניווט והמידע הוא יהיה מיושר לימין, שהפעילויות לא כן יתפסו את כל רוחב העמוד, או לא יתפסו את כל רוחב העמוד ויהיו ממורכזות, כל מיני קומבינציות כאלה, ואתם כנראה תחליטו עם זה, מה מתאים לכם מבחינת חוויית משתמש אצלכם במוסדות, אבל עדיין אני מרגיש שהנושא הזה קצת בחיתולים, ולא ברור לאן זה בדיוק, כן. בעיות RTL שידוע לך? אז עשיתי בדיקות QA מאוד רציניות, הצטרפתי לצוות שעשה את הבדיקות האלה לפני השחרור של הגרסה, עבדנו שבועיים, שלוש כמעט על כל המצבים, השתדלתי לעבור על כל המצבים, והיו בעיות מסוימות, אבל את כולם תיקנו. אני ממש בספק אם יש איזושהי בעיית RTL כלשהי בכל החוויית ממשק משתמש. כמובן, אם תדווחו, נתקן. אבל אני ממש מרגיש שאין פה שום בעיות של RTL, רוב הממשק גם שהיה נראה לי חסר, אז תרגמתי.
אני גם רוצה בהזדמנות זאת להודות להרבה מאוד מוסדות שבאופן קבוע מעלים תרגומים, שולחים תרגומים, כל מיני אוניברסיטאות, אנשים באופן מאוד מרשים לוקחים על עצמם לתרגם רכיבים, גם צד שלישי שהם משתמשים, אחרי זה זמין לכל הקהילה, אז באמת תודה רבה באופן אישי, אבל בטח הקהילה מודה אחד לשני בהקשר הזה, אז גם התרגום נראה לי במצב די טוב. כמובן, אם תראו מקומות בתרגום שנראים חסרים, אז תעדכנו או בעצמכם תתקנו ומיד נכניס אותם למודל העולמי. למי שלא מכיר, המנגנון תרגום נמצא בקישור הזה lang.moodle.org contribute now. אני עם המשתמש שלי, זה אותו משתמש שיש לכם, מי שיש לו במודל העולמי, ואז מקליקים פה על translate, ואפשר לבחור כל מיני רכיבים בתוך המודלים, בקאפים, בלוגים, כל מיני, תדעו את השם, ואז אתם יכולים לראות, מופיע פה באנגלית, ואפשר פה להקליק בעברית, ולתרגם יחסית די פשוט, בסוף בסוף למטה לוחצים submit, וזה נשלח, סליחה, go to stage, ואז submit. יש דברים שאנחנו לא מתרגמים, שהם קשורים לממשק ניהול, אז בגלל זה אתם רואים פה דברים לא כל כך מתורגמים, שלפעמים מי שמנהל מעדיף לראות את זה אולי באנגלית ולא בעברית, לא תמיד התרגום בעברית הוא כל כך קל וברור ומוצלח, אז בהקשר הזה, סגרתי. בקשר לניווט ב-RTL, יש בעיה, אני לא יודע אם נפטרה, שבעיקרון באנגלית, לוחץ ימינה זה פותח את העץ בניווט, ובעברית זה לא עושה את זה, זה עושה הפוך, אתה צריך ללחוץ על הכפתור הנגדי. שאלים אתה, יש לך פה מימין, יש לך בסיס נתונים, זה ומבוא, נכון? אתה יכול לנווט עם חיצים? כן. אז תנווט עם חיצים. חיצים של המקלדת? של המקלדת, כן. כן. עכשיו, אם אתה לוחץ ימינה, זה אמור לסגור את זה. כן, אמור? לא יודע, אני לוחץ ימינה זה לא... בבלוקים, לא ב... אני עובר עם הטאב של המקלדת. בלוק הניווט, למשל. הניווט הימני? בלוק הניווט הרגיל, של מציג את העץ נתונים של הקורס. אז כן, אני פשוט לא מצליח עם המקלדת לנווט בו, רק עם הטאבים. אולי זה בעיה של נגישות, אני לא יודע אם זה קשור לעברית. לא, יש ניווט מקלדת שמאפשר למעלה למטה, מן השמאלה, ובעיקרון השמאלה אמור לפתוח את העץ, אבל כרגע אתה צריך ללחוץ על ימינה כדי לפתוח את העץ. כי הג'אבסקריפט עדיין לפחות ב-3.9, ונראה לי גם בסנדבוקס שהסתכלתי בזמנו, ועדיין הג'אבסקריפט הוא לא מתייחס לזה. צריך ללחוץ בבת הפוך. הבנתי. לא יודע איך זה גם מודל 4. אני מרגיש שזה גם הערה שהיא יותר של נגישות, נראה לי, נכון? זה פשוט הניווט, ניווט מקלדת, אפשר לשים את זה תחת נגישות, כן. בלי קשר לנגישות, גם אני משתמש רק במקלדת לניווט. זה לא, מבחינתי זה UI, UX. כן. אז אני גם הרבה מאוד אוהב לעבוד עם המקלדת, ממש. ולא יודע, אני לא דמיינתי שאני עם החצים פותח, אני עם הספייס עכשיו לוחץ פותח סוגר, ועם הטאבים הייתי מתקדם חץ למעלה למטה עכשיו עם החצים, אבל עם הטאבים כדי לעבור, טוב, לא יודע, אולי אני פחות מכיר את זה, אבל ליאור, נכון, זה היית אתה. כן. אז ממש אני אשמח אם תדווח על זה. מה? מישהו עוד רוצה להגיד משהו על הניווט? אם הגרסה הזו נגישה, היא עברה בדיקת נגישות? מאוד, כן, מבחינתם כן, מבחינתם מאוד מאוד מאוד. למעט, את יודעת, היא לא עברה בדיקת נגישות בעברית, ואני בעצמי לא בדקתי את הנגישות שלה בעברית, אני בדקתי דברים אחרים בעברית, אבל אני מניח למעט הדבר הזה, קשה, טוב, אולי יש עוד דברים, אבל אני חושב שהיא די נגישה, מזה שאני משתמש בה הרבה עם המקלדת. אז אני חושב שהיא נגישה, לא השתמשתי בקורא מסך כדי באמת לעבור על הכל, כדי לשמוע איך זה נשמע,
אבל אחד הדברים שהם גם מתגאים בעצמם, שהיה איזשהו סקר גדול של אחד מהמוסדות בארצות הברית, של נגישות, והם פתרו הרבה מאוד דברים בגרסה הזו. קודם אמרתי שיש release notes, ויש את רשימת הפיקסס, אז היו פה דברים מאוד, מאוד משמעותיים שהם תקנו בנגישות, והדבר הכי מרכזי מבחינתם זה את האטו. היו שם הרבה דברים, אטו שאמור היה להיות האורך, כן? אטו, למי שלא מכיר, זה, בואו אני אכנס רגע, אולי לכאן, לא, אז להגדרות, כי זו מילה שאנחנו מדי פעם משתמשים בה, פה הוא לא, בואו, רגע. בשאלה באיזה רמה זה נגיש, AA, זה הרמה שגם נדרשת בארץ, בחוקי הנגישות. רגע, רגע. אוקיי, הנה, חוזר. הרכיב הזה שאתם רואים פה בפנים, בשדה, תחת השדה תיאור, למי שלא מכיר, לרכיב הזה קוראים אטו, A-T-T-O, והוא האורך המעוצב שלנו, בכל מיני מקומות במערכת, והוא במקור נבנה כביכול לנגישות, אבל היו לו בעיות נגישות לא קטנות, והם טוענים שבגרסה 4, הפכו אותו למאוד מאוד נגיש, אם לא נגיש לחלוטין, ברמה AD. אני רוצה להשש את מה שליאור אמר, אני עכשיו בדקתי את זה במודל סנדבוקס, וקורא בדיוק את מה שליאור תיאר. אני יכול להדגים אם אתה רוצה עם שייר סקרין, איך, לא, לא צריך להיסחף. אני פשוט מקבל את זה. אני חושב ש... בואו תדווחו על זה ונפתור את זה. אבל אני רוצה פשוט להתרכז דווקא בדברים שעובדים, לא בדברים שאולי לא עובדים. אז אוקיי, בואו נתאפס רגע על עצמי על הדברים האלה. אז ראינו שיש את התפריט, את הניווטים. מה עוד יכול להיות פה מעניין? רק ברמת המרצה. זה נשאר אותו דבר, חיפוש למי שהדליק חיפוש, אז עובד. הודעות, זה נשאר אותו דבר. פה לא קרו דברים מיוחדים למעט מה שאמרתי, החלפת שפה, שהוא יצא מהמועדפים, דוחות, דוחות של מרצה. אוקיי, אני אעבור לנושא הדוחות. למעשה מרצה, בגרסת מודל 4, הם עשו משהו שדיברנו עליו למי שהיה במפגשי מיטל קודמים, היה לנו מפגש של Learning Analytics, סוג של סטטיסטיקות, דוחות ודברים כאלה, והצגתי שם את המנגנון דוחות החדש שהכניסו לגרסה 4, למעשה הכניסו תשתית שלמה של פיתוח דוחות. מי שיכול לפתח את הדוחות זה המנהל, מנהל את המערכת, ומה שאתם רואים פה, למרות שאני כמרצה הקלקתי מהתפריט שלי על דוחות, אני למעשה אראה אותם רק לצפייה, אני לא יהיה לי כפתור של יצירת דוח חדש, תכף אני אכנס אליו. כל המנגנון הזה הגיע ממוצר אחר של חברת מודל, יש להם איזשהו מוצר ללמידה ארגונית, שקוראים לו Workspace, מודל Workspace, והוא מוצר בתשלום, הוא מוצר סאסי, כלומר שאפשר, אי אפשר להתקין אותו אצלכם בתוך המוסד, לכל מיני מוסדות שאני יודע שעכשיו מנסים או כבר מצאו לעצמם כל מיני פתרונות של ניהול קורסים להכשרה מקצועית של עובדים, אני יודע, בטיחות במעבדות, מניעת הטרדה מינית וכן הלאה, כל מיני סוגים של קורסים שאני כמעט חושב שכל מוסד כרגע קיים אצלו או משתמש, ולפעמים שוקלים לבחון אם לעשות את זה במערכת מודל, אז אני יכול להגיד שלפחות בוויצמן התקנו מערכת מודל יהודית רק לדבר הזה, כי הוורקספייס שעכשיו אני מדבר עליו לא היה זמין, והוא דווקא מוצר יחסית טוב לניהול של כאלה דברים. אז מתוך המוצר הזה הם לקחו את כל המנגנון דוחות, העבירו אותו לגרסת מודל הציבורית, ומה שמעניין בדבר הזה, זה שאפשר לייצר דוחות, מנהל המערכת יכולים לייצר דוחות, והם יכולים להיות אחרי זה זמינים למרצים, ותהליך הייצור דוחות הוא קצת הרבה יותר פשוט, אבל גם מוגבל, ביחס
רכיבים שעד היום אני חושב שכולנו היינו משתמשים, שאחד הפופולריים היה דוחות מתקדמים, היינו צריכים לכתוב שאילתות SQL, או למצוא מישהו במוסד שיודע לכתוב, ופה אני למשל אנסה לעשות קורסים, דוח, אולי זה דוח לא למרצה, יותר אני יודע, מנהלי פקולטה, קורסים ללא תאריך סיום או פתיחה, פתיחה יותר מעניין, ואני בוחר פה מתוך אזורים מאוד מסוימים במודל שאפשר ליצור בהם דוחות. זה הקטע המוגבל של המנגנון, שכרגע הוא יחסית התחלתי ואתם לא יכולים לעשות איזה דוחות שבא לכם בכל הקשר. נגיד אתם רוצים לעשות דוחות על מטלות, על מבחנים, משימות, כל מיני דברים כאלה, אז אתם כרגע לא יכולים, אתם מאוד מוגבלים, וכנראה שבגרסאות הבאות יהיו לנו פה באזור הזה יותר אפשרויות. בכל זאת, אבל אני מדגים שתכירו את המנגנון, אז זה השם של הדוח, ואני אומר שהוא הוא שייך לתחום של קורסים, שמירה, ואז מה קורה? אנחנו מקבלים איזשהו ממשק כזה של דרג אנד דרופ כזה יחסי, שאפשר לראות איזושהי טבלה עם כל מיני שדות שכבר נבחרו מראש, אפשר כמובן למחוק אותם, נגיד מספר זיהוי של קורס, זה לא משהו שאני צריך או מעניין אותי כרגע, אבל מה שכן מעניין אותי זה איפה התאריך? נדב, האם עדיין ניתן להשתמש בקונפיגרבל ריפורט? כן, כן. ניתן. כן, זה לא סותר אותו, לא סותר. מעולה. פלוס. אז הוספתי תאריך תחילת קורס, תכף הוא יופיע לי פה הוא מופיע כבר. לא טוב, זה קורסים שיש אצלי, אני חושב ואז אני משחק עם הקונדישנס, אני רוצה את כל הקורסים, תאריך תחילת קורס, לא קטגוריה, חיכה, לא קטגוריה. תאריך תחילת קורס, שהוא empty, apply, אין לי כאלה. טוב, זה מערכת מקומית שלי, של כל הקורסים הם מסודרים, ולכולם יש תאריכים, אז בעיקרון זה היה מציג לכם פה איזשהו מספר קורסים שאין להם תאריך תחילה, ואז אני שומר את כל הדוח הזה, והוא זמין, ואני יכול להפיץ אותו, נגיד, לכל הראשי פקולטות, אם זה משהו שהם עושים, איזשהו צוות אדמיניסטרטיבי בפקולטות, בבתי ספר, ואז הם יכולים לראות איזה קורסים אולי כדאי לבדוק מה השתבש שם, למה אין להם תאריך תחילה, אם המרצה רשום, אפשר גם לבדוק האם מרצים רשומים או לא, האם סטודנטים רשומים או לא, כל מיני דברים אדמיניסטרטיביים כאלה מאוד נחמדים, אבל ראיתם, זה יחסית מוגבל, וגם מי שמייצר זה רק מנהל מערכת או מנהלת מערכת, כן, שוב אני מדגיש את זה, זה איזשהו דבר אחד. טוב, אני ממשיך הלאה, הזמן רץ לנו פה, איזה יופי. אז הצגתי את זה, אתם יכולים לדוחות. אוקיי, מאגר שאלות. יפה, זה עוד נושא חשוב שישתפר פה בגרסת מודל הזו. אני אקליק ונראה אם הוא יכניס אותי פה למקום מעניין. למי שמכיר וסובל מהאתגרים של העתקת שאלות או מבחנים מקורס לקורס, משנה לשנה, זה משהו שיש אותו כבר סוג של בג של מבחינת ארכיטקטורה של מודל, לא הצליחו לפתור אותו המון גרסאות, שקורסים מתנפחים, הגיבויים מתנפחים, כי אם יש לכם במקרה, בתוך המבחן, בתוך הקוויז, איזושהי שאלה שהחלטתם להוסיף אותה, והיא שאלה שנמצאת בקטגוריה משותפת בקורס, או בתת קטגוריה משותפת בקורס, או באיזושהי קטגוריה מערכתית, מה שזה עושה בזמן הגיבוי, הוא מעתיק לכם, הוא לא יודע להעתיק רק את השאלה המאוד מסוימת שמשויכת לקורס, סליחה, לקוויז, לבוחן, אלא מעתיק את כל הקטגוריות עם כל השאלות, ומנפח את הקורס בצורה מאוד מאוד לא נעימה. אז החליטו סוף סוף בגרסה 4 להתמודד עם זה, ושינו את כל הארכיטקטורה של ניהול שאלות בקורס.
שזה שינוי מאוד דרמטי. הוא כל כך היה דרמטי שכשיצא גרסה 4, מיד מוסדות מסוימים ששדרגו, גילו שכל המנגנון של חישוב ציוני מחדש לא עובד, והייתה איזושהי דרמה, ויצא כבר גרסה 4.01, שמיד תקנה את זה ועוד מספר תקלות אחרות, אז גם אני מניח שאף אחד פה לא עשה את הצעד הזה ולא נתקל, אבל זה אחד הדברים שהשינויים היו כל כך דרמטיים, שכדאי לתת להם אולי להתייצב קצת לפני שאנחנו משדרגים, לראות אולי מוסדות אחרים בעולם קצת יותר אמיצים עושים את המהלך לפנינו. אז זה אחת הסיבות המשמעותיות, אני מניח שגם הרבה מכם משתמשים במבחנים, בקוויזים, אז אתם רוצים לראות שהדבר הזה טיפונת מתייצב. אז מעבר לשינוי התשתיתי, אפשר לראות בתוך המאגר שאלות, שהמאגר שלנו מופיע כאן בתפריט, אם אתם נכנסים לפעילות בוחן, אז זה אחד הדברים הבולטים שהם זה עומק, ועכשיו הוא כאן. אוקיי, שנייה, האינטרנט שלי פה, אני מקווה שעדיין הכל בסדר. שומעים אותי, כן? שומעים? שומעים, שומעים. סבבה, כן. יופי, תודה. פשוט היה לי פה איזה עיבוב אינטרנט קטן. אז הוסיפו גרסאות, אחד הדברים היפים שהוסיפו לשאלות זה גרסאות. הוסיפו מצב של טיוטה או מוכן, מוכן זה, זאת אומרת, לא יודע, אולי התרגום לא הכי, באנגלית זה ready, אבל אני לא יודע, אולי צריך למצוא איזשהו מונח קצת יותר מעניין, יפה, כדי לתאר את המצב. זו שאלה שאפשר להשתמש בה, שהיא כבר לא נמצאת במצב טיוטה. תמיד הוא מציג את הגרסה האחרונה, אם יש לכל שאלה כמה גרסאות, אז הברירת מחדל זה להציג את האחרונה. אחד הדברים המעניינים שהוסיפו פה למאגר זה גם קצת עמודות של סטטיסטיקה, שהן בדרך כלל היו חבויות בתוך הקוויז, הייתם צריכים להיכנס בקוויז באפשרויות נוספות לתוצאות. רגע, אני אקפוץ רגע לתוצאות, ובתוצאות היו לנו כל מיני דוחות, אחד מהדוחות זה הדוחות סטטיסטיקה, ואני לא יודע כמה מרצים ידעו לקיום של הדבר הזה. אני זוכר שהצגתי את זה מספר פעמים במפגשים קודמים, אבל זה עדיין קצת חבוי, אז העבירו את זה גם לתוך המאגר שאלות, ולמה? כי כשאתם נמצאים בשלב של פיתוח בוחן חדש, אז למעשה יכול להיות לכם מאוד מעניין לראות איך שאלות התנהגו באולי קורסים קודמים שלכם, או במבחנים אחרים, ולקבל קצת מידע סטטיסטי, זה ממש הכי מצומצם שאתם רואים פה, לפחות ביחס לדוח שקודם כמעט והראיתי, שיכול לתת לכם אינדיקציה ככאלה שמחברים מבחנים, אם כדאי או לא כדאי לשפר את השאלה או להשתמש במבחן. עוד דבר שהיה מאוד חשוב זה להציג איכן השאלות האלה משובצות, באיזה בחנים. אז אם אקליק פה על 2, אז יראה לי את המבחנים, את הבחנים שכרגע השאלה משובצת בהם, ואם היו ניסיונות מענה עם השאלה המסוימת, לפעמים אתם רוצים לעשות קצת סדר, למחוק דברים, אז דברים, אז אפשרויות מאוד מאוד... בעצם מה שאתה אומר שכל השאלות, כל השאלות של אותו מורה, אותו קורס, ביחד? כן, כן, כן. זאת אומרת שאני אראה את החלקה הזאת שתחפש איפה, באיזה קטגוריה זה נמצא, אלא כל השאלות של אותו קורס, של נניח עשיתי יבוא של קורס, יבוא של תכנים כולל מאגר שאלות, זה אומר שהוא לא, שהוא מעביר את כל הסטטיסטיקות ואת הכל מהקורס הקודם שהיה. כן, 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 זה ממש, באמת, זה שיפור מאוד יעזור לנהל מבחנים. כן, כן, אני חושב אגב, הזכרת לי עוד איזשהו נושא שתוקן, אני כבר לא זוכר אם זה ב-4 או בגרסה 3.11, כשעושים יבוא של שאלות, בין שתי מערכות, כן, שונות, ככה משתמש שלך במערכת הקודמת והחדשה, זה אותו משתמש, ובעבר, נגיד, היו עוזרי הוראה שעוזרים למרצים, מרצה חיבר שאלות במערכת אחת, ואז עוזר הוראה שלו העביר את השאלות עבורו למערכת אחרת, ואז יצא כאילו העוזר הוראה חיבר את כל השאלות, מבחינת קרדיט. כן.
אז גם את זה הם פתרו. אני חושב שזה להרבה מרצים כאב, לפחות לא מעט הגיעו עד אליי כדי לנסות לפתור את זה, ולא היה לזה פתרון עד הגרסה הזאת לפי דעתי. אז זה גם משהו חמוד שקרה. עוד דבר שאני אחזור רגע למאגר, אז עדיין יש קטגוריות, ועדיין אתם יכולים לראות דברים לפי קטגוריות, אבל גם יש עוד אפשרות להמציא תיוגים חדשים. למעשה, זו תכונה שהייתה אותה בקורס או בפרופיל האישי, שאפשר היה להמציא עוד שדות, אנחנו קוראים להם באנגלית שדות מטה-דאטה, שדות מותאמים אישית, שאתם יכולים, נגיד, מגדר, אם אתם רוצים פתאום להוסיף מסיבה לא ברורה לפרופיל האישי, חיווי של מגדר הסטודנט, כי אתם מציגים את התוכן בהתאם למגדר, ויש כזאת אפשרות במודל, מי שזה פעם מעניין אותו, אז אני אציג בהקשר אחר, אבל הוסיפו את האפשרות הזאת גם כן לשאלות. אפשר להמציא מטה-דאטה לשאלות, ואני פה המצאתי איזשהו שדה חדש שקראתי לו מטרות פדגוגיות, ואז אני יכול לתייג כל שאלה ולהחליט לאיזה מטרה פדגוגית היא מתאימה, וגם זה משהו שאפשר בתוך החיפוש, בסינון פה, למיין או להחזר שאלות ככה. זה לא משהו שהיה, נכון? אני לא, לא היה, חדש, חדש. על המטרות הפדגוגיות זה לא קיים, זה משהו לא, לא, אני המצאתי את זה. שאני צריך, זאת אומרת, אני כמפעיל צריך להוסיף? בוא, אני אראה בדיוק למה אני מתכוון. זה לא שיש כרגע מטרות פדגוגיות, אני המצאתי את זה. מה שכן יש, זה האפשרות להמציא. אני עובר רגע לניהול מערכת, זה תיוגים של שאלות? זה קצת יותר ברור, איפה זה? שעוד לא תרגמתי, question bank plugins, אז... נדב, אתה בעצם ממציא גם את המטה-דאטה וגם את הערכים שלו, אם נדרש. כן, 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 כן. אז אני המצאתי לי קטגוריה שאני קורא לה מחקר, כי יש שאלות שאני רוצה, אני צריך אותן למחקר, ויש קטגוריות אחרת לניהול, סתם ניהול פשוט של שאלות, ואני יכול להוסיף כל מיני סוגים של שדות מטה-דאטה, סביב כל שאלה, ואם נכנסתי לפה, להגדרה שכבר, מה שאתם ראיתם קודם, דבר שקראתי לו מטרות פדגוגיות, המצאתי לו שלוש מטרות פדגוגיות סתם, שאני יכול לתייג את השאלה, שהשאלה היא להקנייה, או לבדיקת ידע מקדים, או לאבחון. ואתם יכולים להמציא מה שבא לכם, זה לא מגיע עם המודל. זה גם מרצה, נכון? כן, לא היה ברור קודם. נדב, זה רמת מרצה, לא אדמיניסטרטור, נכון? זה רמת אדמיניסטרטור, לא מרצה. וואו, אבל זה מדהים, אני ממש אהבתי. סוף סוף. כן. כן, אם מרצים רוצים, צריכים לדבר עם המנהלי מערכת שלהם, בהקשר הזה. איך זה שונה מזה? זה חשוב שזה, אל תתבאסו שזה לא למרצים, כי אתם רוצים בהקשרים כאלה שתהיה אחידות. אתם לא רוצים שכל מרצה ימציא לעצמו שפה פדגוגית אחרת. אז אני חושב שזה כיוון דווקא חיובי, שזה לא כל מרצה עושה מה שבא לו. אבל בסדר, לא יודע, מה שתחליטו. כן, מה הייתה שאלה? אבל האפשרות הזאת היא המדהימה. זאת אומרת, להוסיף זה, לפי הצרכים, יכול להיות מטרות פדגוגית, ויכול להיות זה גם משהו אחר. נכון, נכון, ראית, לא חייב להיות פדגוגי. אולי אדמיניסטרטיבי או לא יודע, דברים אחרים, מחקרי. קומנס, אפשר לעשות איזשהו דיון קטן סביב שאלה, אם יש לכם צוות הוראה של בית ספר, של פקולטה, שהוא בונה מרכיב לבד ביחד שאלות, אז אפשר גם לעשות איזשהו דיון מקוון מקדים לפיתוח של שאלה, ויש את ההערות, אז זה גם עוד דבר מאוד נחמד וחשוב. יש פה, לקחו את השאלות לרמה קצת יותר מתקדמת, אני חושב, שזה מאוד נחמד. גם צריך להוסיף אותה? אני בקושי שומע, אפשר להגביר את הקול? מה יותר טוב? עכשיו? לא כל כך. נסי? עכשיו שומע? כן, כן. העמודה של הקומנס היא דיפולטיבית, או שגם צריך מנהל מערכת שיוסיף אותה? אוקיי, אז אני אחזור עוד פעם שמה למנהל מערכת. היא דיפולטיבית, אבל... היא דיפולטיבית, אבל... ניהול מערכת.
תוספים, בסוף, בסוף, למטה, למטה, לא תרגמתי. column sort order, העמודות. יש לכם את כל העמודות שרואים שם, ואתם יכולים בדרג אנד דרופ להחליט שאתם עושים סדר אחר, או מוסיפים או מעלימים עמודות. והעמודות, קודם לא, ראיתי את זה גם עד הסוף, עוד פעם, יש פה manage פלאגינים. למעשה כל עמודה או כל פיצ'ר בגרסה הזאת, זה תוסף, מה שזה לא היה בגרסאות קודמות, זה משהו בארכיטקטורה שהשתנה, ואתם יכולים להחליט אם דברים מסוימים פועלים או לא. אז אתם יכולים לחבות את העמודות מסוימות, כולל את ה... לפי דעתי את הקומנטס, את ההערות, אם זה נראה לכם מיותר או לא מתאים, פשוט פה. אוקיי, okay, ולקרונית היא קיימת, זאת אומרת. אז היא גם קיימת, לא כברירת מחדל, כן, זה דולק, אבל גם אתם יכולים לחבות או לא, וגם okay, לשנות את הסדר. סליחה. question bank, זה היה question bank, לפי דעתי, רגע. צחצח את הגרון. ומתקדם רגע למצגת שמאפסת אותי תמיד מה רציתי להראות, אז ראיתי את הדברים האלה, אוקיי. אז מבחינתי, אלה הדברים שהכי משמעותיים אולי בחוויית משתמש וגם מבחינה ארכיטקטורה שהשתנתה בגרסה 4 למרצים, ספציפית במוסדות אקדמיים, בעד כמה שאני מכיר את האופי של הפעילות, אולי אני טועה. ואני רוצה ליתר ביטחון לעבור על רשימת התכונות שמודל העולמי חושבת שהם משמעותיים, כדי לראות שלא יתפספס איזה משהו, או שאולי אתם תגידו לי, יש פה משהו שאתה לא מכיר והוא כן משמעותי, שים לב. אז דיברנו על הניווט שהוא השתנה קצת, הסרגל למעלה, גם בעמוד מאי, טיימליין שהיה בגרסאות קודמות, אבל השתפר מבחינת חזות. מבחינה חזותית והעיצוב של המידע שמופיע בו, התפריטים בצדדים שנכנסים ויוצאים, דבר קטן שפספסתי, אני מניח שאתם רואים את זה פה, יש פה עיגולים ירוקים בתפריט, מה שזה אומר שזה נותן חיווי שהפעילות, למשתמש שכרגע מסתכל על התפריט, נותן לו חיווי שהפעילות הזאת הושלמה, אז גם מה שמופיע בצד ימין בדרך כלל, מה שהראיתי לכם קודם על השלמת פעילות, שמופיע גם בתוך כל פעילות וגם בעמוד הראשי של הקורס, אז גם יש חיווי של נקודה ירוקה שהפעילות הושלמה ונקודה חסרה, ריקה לפעילות שעדיין לא הושלמה, אז זה איזשהו חמוד. משבצות דיברנו, נכנסות יוצאות צד ימין, הוספת פעילות דיברנו, ניווט שמותאם למה שרואים, שאלות, בנק שאלות, ראינו. אוקיי, זה משהו שפספסתי, ואני חושב שהוא גם חמוד ומעניין. נוספה הגבלת, התניית גישה או הגבלת גישה חדשה, שאומרת סטודנטים צריכים הפעילות תושלם אם הסטודנטים עברו ציון עובר כלשהו. הרי אתם יכולים להגדיר בתוך פעילות ציון עובר, וברוב המקרים זה בסך הכל בגיליון ציונים של הקורס, משנה את הצבע למרצה נגיד, שמסתכל על כל הסטודנטים, ואז הוא יכול לראות סטודנטים מסוימים שיש להם ציון, אבל הציון הוא עם איזשהו רקע כתום נגיד, אז זה אפקט של המקום שבו אתם מזינים ציון עובר, אם אתם מחליטים שאתם מזינים את זה, זה המשמעות שלו. ופה בגרסה 4, המשמעות שלו קצת יותר מתקדמת ומעניינת, זה שהוסיפו כאן עוד איזשהו תנאי שאתם יכולים להדליק אותו, אם אתם רוצים, שהסטודנט נחשבת לו השלמת פעילות ברגע שהוא עבר ציון עובר. אני חושב שזה היה באיזושהי פעילות אחת, אבל לא בכולם, והפעם עשו את זה בצורה גורפת לכל הפעילויות, לפי דעתי זה די שימושי, אני מניח שתסכימו איתי. ציינתי קודם את הנגישות של האטו, אז המוה זה שהוא ארגון משתמשי המודל הבינלאומי,
שאוסף בדרך כלל כסף ומייצר לעצמו איזשהו אפיון של פיתוחים ושיפורים במערכת, והם מימנו את השיפורי נגישות באטו. שוב, אני לא בדקתי את זה באופן אישי, אבל באמת כדאי לבדוק, בעיקר בעברית. ממש פתאום קלטתי שאת העברית בנגישות לא בדקתי עד הסוף, ואני אבדוק את זה. דבר, את הצבעים דיברנו עליהם. עוד דבר חמוד שהיה אפשרי על ידי תוסף צד שלישי, ועכשיו זה בליבה, זה היכולת, כל מרצה יכול לסמן בכל פעילות או משאב את הצ'קבוקס הזה בתחתית הפעילות, ומה שזה אומר זה שכל שינוי שמתרחש על ידי המרצה בפעילות, סטודנטים מקבלים התראה. ההתראות מן הסתם מגיעות קודם כל לפעמון או ל... כן, ההתראות קודם מגיעות לפעמון, אבל אתם יודעים שגם התראות שמגיעות לפעמון ולא ביטלתם את האפשרות לשלוח אותם גם לדואר, אז הן גם ממשיכות הלאה לדואר האישי של הסטודנט או המרצה. אז איפה היינו? פה. אז זה דבר מאוד נחמד, כדי שסטודנטים ידעו שהתרחש איזשהו עדכון לפעילות או למשאב. סליחה. טיים לימיט, הוסיפו למטלה מנגנון כמו בקוויז, סוג של טיימר שיכול להגביל את המטלה. אני לא מצליח להבין למה צריך את זה, אולי מישהו יכול לתת לי איזשהו רעיון למה זה יכול להיות שימושי. שאתה רוצה שהם יכתבו משהו תוך, אתה אומר אני פותח לכם את השאלון או את המטלה לשבוע, אבל כשאתם מתיישבים אתם צריכים לגמור אותו תוך שעה. זאת אומרת, אתה יכול ללכת לתור לעזוב. ברגע שמתחיל, זה טוב למטלות שהן כתיבת טקסט. אני התחלתי... הבנתי. וזה דרך אגב, זה אפשרות שלא משתמשים בה מספיק, כי תמיד אומרים, תעלו קובץ. כן. ויש יותר חוכמה בתקלידו טקסט בתוך אורך. אז אתה יכול לספור לו מילים גם, וכל מיני דברים נחמדים כאלה. כן, יפה, אוקיי. זה קצת חדש לי, אבל... נשמע מעניין. אני אגיד שלא, אני לא מאמינה שהשתמשו בזה הרבה, אבל יכול להיות שזה, יש בזה חוכמה. אני מכיר בקשה אחרת ש... סליחה. אני מכיר בקשה אחרת, דווקא שבקוויז, מרצים מסוימים ביקשו שתתווסף אפשרות כמו במטלה של הגשה באיחור. הם לא רוצים... למעשה להגביל את הזמן סיום של הקוויז, או כאילו, או לציין אותו, אבל לא לגרום לכך ש... זה לא בעיה בכלל. כן. נכון, צודקים. כן, כן, כן. אבל מצד שני, תסתכלו על השעה, סדרו את הדוח בסוף לפי השעה שבה זה הוגש, ואז אתם יודעים את זה, אתה לא... כן. זאת אומרת, זה סתם לסרבל את המערכת, מה שהם ביקשו. כן, אתה פשוט יכול לסדר, יש לך הרי בסוף דוח של ההגשות שאתה מפיק באקסל וכתוב שם את השעה. כן. בסדר, לפי השעה. אז אתה יודע, אתה מי הגיש מאוחר, כמה זמן זה לקח דרך אגב. לא, אבל רגע, בקוויז את לא יכולה, בקוויז יש תאריך סיום וזה מגיש לך את המוכן. נכון, אבל מה שאני אומרת, בגלל שאצלם יש הרבה אנשים עם הערכות זמן, וזה טריק, כאילו, אתה יכול באמת להכניס לכל אחד זמן אחר. מה שאני אמרתי למרצים, תשמעו, בשביל מה אתם צריכים לשבור את הראש? תיתנו לכולם מראש את הערכת זמן, ותכתבו בהוראות שמי שאין לו הערכת זמן זה שעה, הבוחן הוא שעה, ומי שיש לו זה שעה וחצי, ואחר כך תסתכלו לפי השעות של הסיום, אם בכלל אתם רוצים להתעסק עם זה. כי אפשר לעשות את זה בדרך הקשה, אפשר לעשות את זה בו נקל על עצמנו, ולא נחל עד אחד. מסכים, נשמע מעניין. טוב, תודה. למדתי משהו חדש. ביג בלו בטן, זה עכשיו בליבה, זה נכנס לליבה, ויש להם פה איזשהו הסכם מאוד מעניין עם חברת ביג בלו בטן, שלמעשה בכל מערכות מודל בכל העולם, המנגנון הזה יהיה זמין בלי צורך הגדרה של שרת חיצוני, לא צריך לשלם, לא צריך כלום, אבל זה יהיה מוגבל לשעה ול-25 סטודנטים. כלומר, למי שמכיר או לא מכיר, זה סוג של חלופה לזום, שהיא עכשיו מובנית בתוך המודל. אני באופן אישי השתמשתי בה
לאורך כל הקורונה, בהקשרים מאוד מסוימים במכון ויצמן, עבדנו עם מורים של בתי ספר עם הדבר הזה, יש לנו שם שתי מערכות, אחת לסטודנטים של הקמפוס, ששם השתמשנו בזום, אבל במערכת ששירתה מורים ותלמידים של בתי ספר, פרה-אקדמי, אז השתמשנו בביגול בטן, ואני חושב שהיה די מוצלח, אז עכשיו זה בתוך הליבה, ואני אוהב את המערכת הזו, אני לא יודע כמה אתם תרצו להשתמש, אז לא כל כך ציינתי אותה, אבל תדעו שאולי אתם רוצים להסתיר את זה, אם המוסד שלכם עובד עם זום, שלא היו מצבים מוזרים שמרצים ייכנסו, יראו שזה מגביל אותם רק ב-25 סטודנטים, שהזמן הוא רק לשעה, הקלטות נשארות רק שבוע, אחרי שבוע הן נמחקות, זה איזשהו מנגנון שהם ניסו לאזן איתו את האפשרות הזאת שהם הציגו בתוך מודל, שנותנת לכם שימוש חינמי בכזה כלי. אז אני חושב שהוא מאוד מוצלח פדגוגית, אבל אולי פחות מתאים לכם כרגע. זהו, שאר הדברים פה, אני רואה זה כבר להדמיס. אגב, יש אפשרות לשמור את ההקלטות ליותר משבוע, ושאלה שנייה... לא. לא. זה החינמי שלהם, אלא אם כן את מתקינה שרת ביג בלו בטן שלך. כן, לא, זה ברור. או שאני התקנתי. כן, לא, יש לנו שרת שלנו, חשבתי פשוט לעבור... להשתמש בשרת שלהם, אוקיי, ואם עובדים עם, אם אפשר לעבוד גם עם זום וגם עם ביבי במקביל? כן, כן. אין בעיה. אין בעיה, במקביל. הפלאגין של הזום לא סופר את הפלאגין. לא, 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 לא. אוקיי. רק יכול לבלבל את המרצים, זה הכל. כן, כן, זה ברור. כן, שאנחנו אוהבים לעשות את זה. למה לא? לחמוד לצון, אבל כן, בסדר. אדמיניסטרטורים, מה קורה פה? פריסטים, טוב, אני לא יודע אם זה מעניין אתכם. סליחה, אני פשוט מדלג, ריפורט בילדר, הראיתי לכם שאפשר לבנות דוחות, מאוד מצומצם, בעתיד אולי יותר מעניין. דבר חמוד שהוסיפו, קודם הייתה פה מיקי משרד החינוך, למי שלא הכיר, אז משרד החינוך עשה שיפור בסיורים המודרכים, שמאפשר שיבוץ של גם תמונות, ובכלל, אתו אדיטור, מיקי תקני אותי אם אני טועה, והשיפור הזה, הגיע למודל העולמי, ועכשיו הוא זמין באמת לכל המוסדות. כן, אכן, זה פיתוח שלנו. כן, אז אני חושב שזה שיפר בצורה מאוד מאוד חמודה את כל היכולת שלנו אפילו להציג סרטוני וידאו בתוך הסיורים המודרכים, למי שמשתמש בזה לא רק לדברים פשוטים קטנים, אלא תמיכה פדגוגית במרצים שפעם ראשונה רואים את הקורס, ואז אפשר לעשות סיור מודרך שמלווה אותם כשהם... מייצרים נגיד בוחן חדש, משימה חדשה, מטלה, במקרה הזה פה מודל מראים שהם רק משתמשים בהם כדי להדגיש שיפורים חדשים בממשק, אז, אבל לידיעתכם, למי שלא משתמש, אני חושב שזו איזושהי תוספת מאוד חשובה, אם יש לכם מרצים שאתם לא יכולים להגיע אליהם. שיפור קטן בעמוד לוגין, כמו שאתם רואים, אפשר להוסיף תמונת רקע, אבל אני מניח שאם אתם משתמשים באיזושהי ערכת עיצוב, מותאמת, אז גם שם אפשר היה לעשות את זה. הוסיפו טופס ספורט חדש, שאם הסטודנט, אם אף אחד עוד לא מחובר למערכת ומקליקים על הספורט הזה, אז מגיעים לטופס שבו צריך למלות את כל הפרטים, אבל אם אתם כבר כן מחוברים למערכת, אז הוא כבר רושם את הפרטים האישיים שלכם פה, ואז אתם יכולים רק לכתוב את ההערה, ההערה הולכת, למעשה שהוא דואר או הודעה מגיע ל... תמיכה במוסד שלכם, בהנחה שיש לכם גורם כזה, ואז אפשר קצת לטפל בזה בצורה מסודרת, אז משהו חמוד שהוסיפו, אני יודע שיש מוסדות שעשו את זה בצורה עצמאית, אז אולי יש פה חיסכון קטן. אני שואלת בהקשר של למידה מתחדשת, שהוא נושא להיט במשרד עכשיו, אז כל הסיפור של התמיכה הטכנית באמת, זה יכול מאוד לעזור לנו, השאלה אם אפשר לחלק את זה גם לפי... אוכלוסיות שונות, תפקידים שונים, נושאים שונים. לא, לא, לצערנו לא, זה נורא, אוקיי. נורא מצומצם. זה מרגיש לי די, רעיון בתולי קצת מבחינתם. אוקיי. אבל באמת כדאי אולי. טוב, דבר אחרון שאני רוצה להראות בהקשר פה של הרשימה, לדבר עליו, אני לא יודע אם כמה להראות, אבל לדבר כי הלהראות אולי אתם מכירים. אני לא יודע כמה מכם משתמשים ב-LTI, LTI זה הקסם, הקסם של מערכות הלמידה, ואני מראה משהו שאני מדי פעם מראה אותו עכשיו, רגע,
EDU, רגע, EDU App Center. פה זה קטלוג של כל השירותי אינטרנט, חברות שמציעות שירותי אינטרנט, שיכולים להתחבר למערכת מודל שלכם, או לכל מערכת LMS אחרת שתומכת ב-LTI, ונותנת לא מעט ממשקים מאוד מעניינים. מרצים יכולים לעשות את זה באופן עצמאי, אתם יכולים להכין רשימה של מערכות כאלה, לקיים איזושהי התקשרות, נגיד עם חברת פאוטון, חלק מהדברים פה זה בתשלום, פה לא כל דבר בחינם, אז אתם יכולים אולי ברמה מוסדית לעשות איזשהו הסכם עם פאוטון, ואז אחרי שאתם מקבלים מהם גישה למערכות שלהם, אתם מזינים בתוך המודל שלכם קישור LTI, ואז זה זמין לכל המרצים להוסיף לקורס, אבל גם מרצים יכולים בצורה עצמאית להתחבר עם כל מיני ספקים כאלה, אולי ספקים של ספרים דיגיטליים, כל מיני שאלונים, התחכמויות, וידאוים, אז יש את ה-LTI הזה, ובמודל, מה שעשו במודל 4, שדרגו את ה-LTI לתקינה האחרונה והמעניינת, שהיא למעשה קוראים לה גרסה 1.3, בגרסאות קודמות של מודל היו כל מיני התחלות של שימוש ב-LTI, בכל מיני גרסאות שלו, אבל מה שיפה בגרסה הזו, שאתם יכולים להתחבר בין שני מודלים שונים, בין שני מודלים, כמובן שזה גם היה, אבל להתחבר בין שני מודלים שונים, ובמודל אחד לשבץ מספר פעילויות או מטלות מתוך קורס במודל אחר, ולקבל את הציון הספציפי האישי של אותה מטלה או פעילות מהמודל השני. עד היום, אם היינו מחברים שתי מערכות מודל ב-LTI, מה שהיינו מקבלים זה רק את הציון המסכם, הכולל, המשוקלל של אותו קורס שהתחברנו אליו. והיום אנחנו יכולים ממש ממש לבחור פעילויות בודדות בקורס יעד. כלומר, אם יהיה נגיד איזשהו מוק כלשהו בין מוסדי, או בתוך המוסד שלכם יהיה איזשהו שרת שמשרת את כל המוסד, את המרצים, ויהיה בו כמה פעילויות, תוכלו לקשר בין שתי המערכות מודל שלכם, בין שני קורסים שונים, באופן כזה, שלמרות שסטודנטים ייכנסו לקורס החיצוני, ויעשו הרבה סוגים של פעילויות ומטלות, בסופו של דבר מה שהסתנכרן מבחינת הציון, והביצועים של הסטודנטים לתוך הקורס המקורי, יהיו פעילויות מאוד מסוימות שאתם כמרצים מחליטים עליהם. קוראים לזה Deep Linking, כנראה קישור עמוק אולי בתרגום פשוט, ואני חושב שזה שיפור מאוד משמעותי במקומות שיש מוקים בעיקר, או קישורים לקורסים חיצוניים. נדב, יש לי שאלה בעניין הזה. האם גם המערכת השנייה או גם המודל השני גם צריך להיות באותה גרסה של 1.3 או 4? כן, נכון. אוקיי, סליחה, זה נראה לי כאילו נורא ברור, אבל התכונה הזאת היא תכונה של גרסת 4. רגע, אוקיי, אז למעשה מה שאתם יכולים זה להתקין שרת מוקים. אני סתם קורא למוקים, כן, אבל נקרא לזה שרת מרכזי של קורסים, שהוא רק הוא בגרסה 4, כי כשהמודל בגרסה 4, אז השרת הזה תומך ב-LTI 1.3, ולמעשה כל המערכות מודל שלכם כבר תומכות בגרסה 1.3, אבל בתור לקוח, לא בתור ספק. כן? אתם צריכים שהמודל שעליו נמצאים הקורסים, שאתם רוצים להיכנס לפעילויות מאוד ספציפיות בהם, הוא יתמוך בגרסה 1.3 בתור ספק. וכל הגרסאות של 3.9, 3.10, מ-3.9 ומעלה, אתם יכולים כלקוח להתחבר לכל מערכת כזו, למעשה אבל כמעט ואין מערכות כאלה בעולם שתומכות ב-LTI גרסה שלו. אני חושב שמודל היא הראשונה כמעט שמממשת תמיכה כזאת, לידיעתכם הכללית. תודה. יש איזשהו שיפור גם ב-XAPI או ששם? לא. אוקיי. כמו שהוא, לא היה בו שום, אני גם קצת עוקב אחריו ונראה שהוא לא כל כך מתפתח, אגב, הערת ביניים כזאת, שהוא עושה מה שהוא עושה, מי שמשתמש בו
משתמש בו לדברים מאוד מסוימים, אבל אני לא מרגיש שיש פריחה גדולה איתו לצערי, אני חושב שזה היה פרוטוקול עם הרבה פוטנציאל שכנראה לא משתמשים בו מספיק. אז במשרד אנחנו... החליטו מאוד להשתמש בו. כן, אני אשמח אם יהיה בו הרבה יותר שימוש. אני לצערי עדיין נתקל בלומדות מבוססות סקורם, שזה, אני אומר לכם, מבחינה טכנולוגית וניהול ציונים זה זווה, אבל אנחנו לא מצליחים להשתחרר מהדבר הזה, לצערי. ה-XAPI זה דבר מבורך, אבל לא כנראה שתופס מספיק. טוב, אז זה היה זה. אצלנו זה תקן עכשיו שהוא תקף לכל הספקי תוכן שלנו. וואי, מעולה, מעולה. כבר 14 ספקים התחברו לזה, כולל מתח וכן הלאה, כאילו. כן. אוקיי. זה מה שאולי ידחוף את זה. אנחנו עכשיו הפאזה הבאה, אנחנו עכשיו נכנסים לזה גם. כן, אני מאוד מקווה שזה מה שידחוף את זה, שגורמים ממוסדים של הממשל ידחפו, כאילו יציבו סטנדרטים, ואז מי שצריך יישר קו, כי אנחנו רואים שזה לא מתקדם כמו שצריך, וחבל. אז הראיתי לכם קודם את המודלנט, ואמרנו שזה משהו שאתם יכולים להתקין בעצמכם, הוא יכול לשרת אתכם. אני מניח שאנחנו נתקין את זה במיטל, שיהיה לנו איזשהו מודלנט גם להתנסות, אבל גם אם אתם רוצים לקחת אותו למקום קצת יותר רציני, לקהילות, אפשר לנהל שם קהילות של ידע ושיתוף משאבים ופעילויות. זה יוכל להתחבר כמובן למודל העולמי, ואם אתם מחפשים לוקלית במיטל, או אצלכם אם תתקינו במוסד, אז זה יחפש קודם במוסד דברים, אבל אחרי זה זה ילך וימשיך ויחפש בצורה federated, לא יודע איך, מבוזרת בצורה מסוימת במערכות אחרות, וייתן לכם עוד תשובות של משאבים ממערכות אחרות, אז זה דבר שקודם ציינתי. תוספים, מאז שהשתחררה הגרסה, אני חושב תוך שבועיים שלוש, כבר היו מתוך ה-1500, נכון? כמה תוספים יש שם? מודל פלאגין, איזה 1500, איפה אני חי? 1980 תוספים, אז מתוכם, איפה הייתי פה קודם עם המצגת? 246 היו מיד, אבל עכשיו, אתמול בדקתי ויש כבר 292 תוספים, שהמפתחים של התוספים עשו את ההתאמות, לפעמים לא צריך באמת התאמות, ושחררו גרסאות שמתאימות לגרסה 4. יש פה אמירה שרציתי להגיד גם בהתחלה, אבל עכשיו זה עוד פעם הזדמנות יותר מוצלחת להגיד אותה. חלק מהתוספים לא דורשים שום שינוי טכנולוגי, מעבר לאיזשהו שינוי מינורי מאוד קטן בתוך התוסף, ולהגיד לו, אתה עכשיו גם תומך בגרסה 4, בניגוד ל-3.9. תלוי בסוג של התוסף. יש אזורים בגרסה 4 שלא קרה בהם שינוי תשתיתי משמעותי, אם בכלל. ואז מאוד מאוד קל למפתחים צד שלישי שפיתחו את התוספים האלה, לעשות דבר שנקרא bump version, להקפיץ את הגרסה במספר, מ-3.11 ל-4.0, ולהגיד, אוקיי, אנחנו תומכים בגרסה 4, וזה שינוי שהוא מאוד סתם סמנטי כזה, זה לא משהו דרמטי, כי אני יודע שלפעמים אתם לוקחים את התמיכה הזאת בתוספים בצורה רצינית, אז נכון, יש מקומות שהם מאוד דרמטיים ומשמעותיים, נגיד בתצורות קורס, קורס פורמטס, או בערכות עיצוב, themes, ששם בדרך כלל קוראים שינויים משמעותיים, או עכשיו שבגרסה 4 היה שינוי ארכיטקטוני לשאלות, לכל המנגנון של ניהול שאלות, אז אני מניח שכל מי שמפתח שאלות צד שלישי ומוסדות שמשתמשים בכל מיני שאלות שהן לא שאלות ליבה, אז יצטרכו לבדוק שבאמת השאלות החדשות, השאלות שהן משתמשים מתאימות לגרסה 4, ויכול להיות שהמפתחים יצטרכו לעשות התאמות בהתאם, אז כל פלאגין והסיפור שלו, אני לא יודע בלי אנשי פיתוח, אני לא יודע איך אתם יכולים באמת לדעת אם השינוי מינורי או יותר משמעותי, אולי אתם צריכים להעזר בחברות, יש לנו הרי במיטל מספר חברות שתומכות בכל המוסדות, להתייעץ איתם כדי להבין באמת, עם הפלאגינים שנמצאים אצלכם בתוך המערכת שלכם, דורשים שינויים משמעותיים או לא, ומה ההיקף שלהם. משיחות שהיו לי עם לא מעט
אוניברסיטאות, גם כמה מהמכללות היותר גדולות, כאלה שעשו שינויים והתאמות במערכות מודל שלהם, אז הבנתי שלא רוצים כרגע לעדכן גרסה 4, בגלל שהשירותים, השינויים התשתיתיים הם די דרמטיים, ואפילו אפשר להגיד שהשינויים בממשק הם מספיק משמעותיים כדי לבלבל את המרצים והסטודנטים אולי, אולי יותר את המרצים, אולי הסטודנטים קצת יותר גמישים, אז אלה הסיבות המרכזיות שאולי אנחנו מתאפקים השנה ולא קופצים ישר לגרסה 4, כי היא דרמטית. אני יכול להגיד לכם שלפחות במקום שאני בעיקר עובד בוויצמן, אז עשינו הרבה מאוד שינויים, וזה בשבילנו מאמץ לא קטן לשדרג ל4, אז אני החלטנו, אני חושב, יחדיו שם שזה לא משהו שנעשה השנה בקיץ, אני ככה כבר קופץ ומקדים את האמירה הזאת לדיון שאולי נעשה אחר כך. אחד הדברים שגם מאוד חשובים לי להדגיש, שגרסת 4.1 היא תהיה גרסת LTS, ועדיף לנו לנחות בתוך גרסה כזו, כדי שגם לנו תהיה תמיכה ממודל, על כל מיני שיפורים ושכלולים שיגיעו בגרסאות עתידיות, וגם אם יהיו תלי אבטחה, אז אנחנו מרגישים מחוסים, וגם אם יש לנו תוספים צד שלישי שמכוונים ומתעקשים לאיזושהי גרסה מסוימת, אז זו איזושהי גרסה שהיא כנראה תהיה איתנו הרבה זמן, 3 שנים, תמיד כל גרסת LTS היא גרסה ל3 שנים, אז אתם רוצים לנסות לנחות על גרסה כזאת, למרות שאני יודע שיש מוסדות שפחות. אז זה היה קצת על התוספים והמשחקים עם הגרסאות, דבר שלא קשור לגרסה 4, אבל בכל זאת רציתי להציג ולהראות לכם, כי אני חושב שהוא משמעותי ומעניין, זה מודל אקדמי. הם התחילו, חברת מודל, בשנה האחרונה פיתחה יותר ויותר קורסים להכשרות בכל מיני ממדים, גם למרצים, הכשרות שהן גם טכניות, גם טכנופדגוגיות ואפילו נטו פדגוגיות. הפדגוגיות נטו אמנם הן מתרחשות על מערכת מודל, אבל הן לא קשורות למודל בכלל, זה ממש נטו פדגוגיה, אל תתבלבלו. אדמיניסטרטורים, מי שמנהל את המערכות, גם מספר קורסים ולמפתחים, אתם תוכלו להיכנס לבד ולראות בעצמכם, ויש להם לפחות לפדגוגי, איזשהו קורס שהוא עם תעודה, קורס בתשלום עם תעודה, שאר הקורסים שאתם רואים פה הם לא בתשלום, הם ללמידה עצמית, אישית, הקורס היחידי שהוא יותר רציני, כי יש שם בדיקה של הביצועים שלכם, ואתם מקבלים תעודה בגין הצלחה אקדמית מסוימת, אז זה בתשלום, דורש מהם איזשהו מאמץ יותר מיוחד. אני אכנס רגע לכאן לקטגוריה הזו, רק כדי שתראו למה אני מתכוון, אז יש להם כל מיני קורסים בהיקפים יחסית מצומצמים, שאתם יכולים, או אתם, או אם יש לכם מרצים שלא מתרגשים מהאנגלית, להיכנס לקורסים, אחרי שאתם בדקתם שזה קורסים שבאמת רלוונטיים ומתאימים להם, בכל מיני רמות, יצירת תוכן, הפעלה של פעילויות, ניהול קורסים, הבסיס, נגישות בצורה בסיסית, אני ככה מתרגם בצורה אונליינית כזאת את השמות של הקורסים, תקשורת עם סטודנטים, כל מיני ערוצי תקשורת עם סטודנטים, וכן הלאה וכן הלאה, אתם רואים כל מיני עיצוב למידה, instructional design, אני מאוד אוהב את הקורס הזה, יש פה UDL, גם בזה אני חושב, ב-ABC, gamification, גם קורס שאני משתתף ואוהב, ואתם רואים לא מעט קורסים, אז אני ממליץ לכם לבדוק את הקטלוג הזה, לראות אם יש דברים שרלוונטיים למוסד שלכם, אולי לעצמכם, אולי למרצים שלכם. זה היה זה, ודבר אחרון שרציתי להדגיש, זה הסתכלות קצת לכיוון העתיד, אני לא יודע, בואו אני אנסה להגדיל את זה, אולי יראו את זה קצת יותר טוב. בגרסה 4.1, מערכת מודל רוצה לנסות להחליף את כל מנגנון הצ'אט שנמצא כרגע במודל, אני לא יודע כמה אתם משתמשים בו, באיזושהי ארכיטקטורה שמבוססת על תשתית שקוראים לה מטריקס,
כמו שאתם יודעים, דואר אלקטרוני, יש לכם שרת דואר אלקטרוני בכל מוסד, בכל אחד יש לו את הכתובת שלו, אז יש ביקום הזה של צ'אטים, היקום שכולל, אתם רואים פה כל מיני דוגמאות של תשתיות צ'אט, סלאק, סקייפ, אני מדבר גם על וואטסאפ, אני מדבר על המסנג'ר, על אני יודע מה, טלגרם, כל המערכות האלה שעושות, מאפשרות צ'אט שהוא ככה יותר מהיר ומזדמן, אז מודל החליטו להתבסס על מערכת שעובדת על שרתי מטריקס, ולמעשה כל קורס חדש שיפתח, יפתחו לו חדרים כאלה, חדרי שיח, שסטודנטים ומרצים יוכלו לתקשר שם בצורה יותר מהירה. יהיו כל מיני בוטים שסטודנטים יוכלו לשאול מתי המטלה הבאה שלי, או מה הציון האחרון שקיבלתי במבחן, כל מיני התחכמויות כאלה, ובצורה אוטומטית הבוטים ייכנסו לקורס, ישלפו את המידע ויציגו לסטודנט, באופן אישי כמובן, וכן הלאה, כל מיני דברים. אני מציג את זה בתור כזה סוג של heads up, תהיו מוכנים לדבר הזה, למי שכרגע כן משתמש במערכת הצ'אט הפנימית בתוך המודל, אני חושב שהם בדרך לעשות לאיזשהו deprecation מסוים, אז זה פחות או יותר הנושאים שאני חשבתי שהם מעניינים ודרמטיים, אני חושב שלפחות לאקדמיה שיכולים לעניין, ואולי קצת בשוליים למי שלא בדיוק באקדמיה, ראיתי שלמפגש הזה הצטרפו גם אנשים שהם מכל מיני גופים שהם לא בהכרח מהאקדמיה, אז אני מקווה שזה היה גם מספיק מעניין. בואו ננסה לעבור לאיזשהו דיון מסוים, או לפחות שתציגו שאלות או אתגרים שאתם חושבים שרלוונטיים למוסד של, רגע, בואו, הזדמנות פז, לעשות לכם, רציתי בהתחלה, התפספס לי, אבל עכשיו זה עדיין רלוונטי, סקרים קצרים קטנים, בואו נראה, קפץ, עובד, בואו נראה באיזה, אני משחרר לכם, באיזה גרסת מודל אתם כרגע נמצאים, אני משחרר פה איזשהו סקר קטן, אני מקווה שאתם רואים אותו שהוא קפץ לכם, ואתם יכולים לענות עליו, ואז כולנו נראה פחות או יותר מה המצב אחד עם השני באופן אנונימי, ואני רואה עונים, 30 מתוך 56 ענו, מתקדם, 55% מכל ה... 58%, תכף ניתן עוד קצת, ואז נעצור את זה, 62% ענו, טוב, נראה שכל מי שרצה לענות על משהו ענה, נכון? אוקיי, זהו, אחרונים. End poll, נכון, אף אחד עוד לא רוצה, הכל בסדר, end poll. ו-share results. רואים את ה-results? רואים את ההתפלגות? אחלה. טוב, מודל 3.9, 10, הכוכב שלנו 3.11, ויש, אני רואה, יש פה כאלה שגם גרסה 3.8 ומטה. טוב, מעניין. אז כאילו ההמלצה שלי, עוד לפני שאנחנו מתחילים דיון, זה בואו לפחות תקפידו על תלעים של אבטחה. אני יכול להגיד לפחות שלחברי מיטל, אנחנו כל הזמן מדברים את זה ושולחים להם כל פעם שיוצא שהוא תלעי אבטחה מעניינים, קחו את התלעי, תדביקו על המערכת שלכם, ויוצאים לפי דעתי תלעים לכל המערכות האלה. לפעמים, כמו שקודם אמרתי עם הפלאגינים, משוחרר תלעי אבטחה שכתוב שהוא ל-3.9, כי הם לא משחררים ל-3.8, אבל אתם יכולים לקחת אותו ולהדביק אותו על 3.8. יש כזה תהליך טכני שהוא קוראים לו צ'רי פיק, לקטוף טוטים כאלה, ואתם יכולים ממש לקחת את הטלאי ולהדביק אותו, זה לוקח דקה שתיים, והמערכת שלכם מרגישה הרבה יותר מובטחת. אנחנו בשנים האחרונות מחפשים אותנו בלי הפוגה, כל מיני הקרים, גם את המגזר החינוכי, אבל בכלל, ואני רואה אינסוף התקפות יומיות בלתי נפסק, אז זה דבר שחשוב שתקפידו אם אתם נשארים במערכת שהיא בגרסה יותר ישנה, אז לפחות הבטחה. בואו אני אשאל עוד שאלה אחרת, בואו נראה. שדרוג גרסה,
מי חושב שהוא, עד כמה שאתם יודעים, אם אתם מתכננים לשדרג או לא, אני מתכוון כאילו כנראה בקיץ הקרוב, אולי גם זה יכול לתת איזשהו נקודת מבט כוללת לכולם, צורה אנונימית, מה הלך הרוח פה. איפה אנחנו? 37% ענו, 40% ענו, עונים, עדיין עונים, עדיין עונים, 46, 50% ענו, עושה לכם קריינות של דרמה, אין לי מוזיקת רקע, 51% ענו. כן, אוקיי, נראה לי... אבל לא כולם יודעים, אני לא... כן, לא, אמרתי רק מי שיודע, נכון, בדיוק. אם זה שניים נכתב. לא, אז מספיק. אני רואה שזה נרגע, אני... כן, אני אעשה end poll, ושריזולטס, יפה. אז אני מקווה שכולם רואים, נכון? סבבה. 40% חושבים שהם נשארים באותה גרסה, חלק... עוד 7% כנראה גם מעדכנים תלעים. שדרגים ל-3.11, כן, היא גרס... אם אתם לא קופצים ל-4, אתם לא רוצים לעשות זעזוע דרמטי בממשק ובארכיטקטורה ובתוספים, אז 3.11 כנראה זה גרסה, ובעיקר אם אתם לא עשיתם יותר מדי שינויים והתאמות ושיפוצים למערכת שלכם, אז אולי זה יחסית קליל, אבל אני לא בטוח שלכולם, ואני רואה שפה כאלה שגם ישדרגו לגרסה 4, יפה, הם יהיו השפני ניסיון שלנו, הארנבות ניסיון, זה מעניין, כאילו תגידי, שאלה, מ-1 עד 10, כמה אתה חושב שזה זעזוע, מה עוצמת הזעזוע במעבר ל-4? אני חושב קודם כל על המרצים שאני, לאורך שנים, יש אולי לא מעט מרצים, שינויים מאוד קטנים, שאני לא יודע מה להגיד, אני מנסה להיות מאוד לא שיפוטי, לא יודע אם יצליח לי, כל שינוי קטן מבחינתם זה דרמה והמון תמיכה, ואני לא יודע אם אתם ערוכים כל המוסדות גם לתמיכה וגם לצעקות של המרצים, איפה השינוי שפה, איפה התפריט, למה, איך אני מוסיף משהו חדש, כל דבר יכול להיות, אני לא יודע, אולי זה לא הרבה מרצים, כל אחד הוא מכיר את הקהילה של עצמו, אז זה דבר אחד. דבר שני זה כמה עשיתם למערכת שלכם שיפורים בליבה או בתוספים, כמה התקנתם אותם, וזה בדיוק, אני חושב, אולי, אני עושה סטופ שרינג, ועובר לאחרון, לשאלון האחרון, זה באמת כמה התאמות ושיפורים עשיתם במערכת שלכם, ואז אתם יכולים לפי המדד הזה גם, בשיתוף פעולה עם ה-IT, כן? אני לא יודע אם כולם פה בכלל מה-IT של המוסד, מהמערכות, מהניהול, אז אני לא יודע אם אתם יכולים לקבל החלטה לבד, אני מניח שזו החלטה שהיא גם ניהולית, תפעולית, פדגוגית, לא ראיתם בגרסה 4, תקנו אותי אם אני טועה, שיפורים פדגוגיים מאוד דרמטיים, נגיד איזשהו סוג של פעילות מאוד מאוד מיוחדת, שלא הייתה קודם, ובהוראה האקדמית היא מאוד חשובה. אני לא חושב שאנחנו נמצאים שם, אנחנו כבר... אני מרגיש שאנחנו טכנופדגוגית, יש לא מעט פתרונות לכל המוסדות, והשינויים הם יותר חזותיים, או בארכיטקטורה מתחת לפני השטח, בגרסה הזו, אז אני חושב בהתאם לזה יהיו השיקולים. טוב, אני מסיים את זה גם כן, אין פול, אני חושב שרובם כבר ענו, ומשתף את התוצאות, אז אתם יכולים לראות ש-83% ממי שענה פה, שזה גם, זה חצי מכל המשתתפים, יש פה 50 משתתפים כרגע איתנו, חצי מהם ענו על הדבר הזה, ואתם רואים ש-83% מהם התקינו לא מעט תוספים וביצעו פיתוחים והתאמות בקוד, להם יהיה יותר אתגר, למוסדות האלה, יהיה לפי דעתי יותר אתגר לעבור לגרסה 4, וצריך לנסות לעשות סקירה פנימית של מה היו הפיתוחים, מה היו ההתאמות, איזה תוספים צד שלישי, האם הם כבר מוכנים ויש להם גרסאות מותאמות לגרסה 4, זה נראה לי השיקולים. נדב, מתי מתוכננת 4.1, אמרת את זה או ש... 4.1 בספטמבר תצא, זה לא תאריך נעים בתחילת סמסטר יחסית, בהתחלה,
זה לא ההתחלה ההתחלה, אבל באמצע סמסטר ראשון לא נראה לי שאף אחד בכלל. אני אוהב את זה כי עד שהיא תצא ועד שצד שלישי תוספים ומפתחים יתאימו את עצמם, יעברו איזה חודש, חודשיים, וגם אולי מישהו יתנסה בה ויהיו כל מיני שיפורים, ואז אני יגיע לקיץ, ליוני-יולי, או לא יודע, אולי קצת לפני זה, כבר מוכן עם גרסה שהיא מאוד יציבה, כי כבר בדקו אותה, ואם היו תקלות תקנו אותם, וכל הצד שלישי כבר פיתחו, אז לי זה מרגיש מאוד מפנק, להתמקד ב-4-1. ספטמבר הקרוב או 2023? דצמבר הקרוב, ספטמבר הקרוב, כן, לא, לא, לא 23. תצא עוד גרסה 4-1. אני די בטוח שאני הולך לכיוון שלה, אני רואה שיש פה עוד הודעות. סטופ שם. אפשר לשאול כמה פלאגינים מהפופולריים שאנחנו מכירים כבר עם 4, תומכים ב-4? כן, לשאול אפשר חופשי, אבל לתת תשובה אני לא יודע. אני לא יודע מה פופולרי בעיניך, ומה מותקן אצלכם. אין לי מושג, אני ממש מצטער. אוקיי. אתמול הסתכלתי על המערכות שלי, יש לי איזה 240 פלאגינים מותקנים מעבר לליבה. 240. אז אני לא יודע מה אצלך, מיקי. זה היה מיקי, נכון? כן, אין בעיה. כל אחד יעשה לעצמו שיעורי בית. אני אומר שהכי דרמטי זה הערכת עיצוב והקורס פורמט, ושאלות שקשורות לשאלות צד שלישי, כן? שאולי אתם משתמשים במוסד. זה נראה לי המקומות שאתם רוצים מיד לבדוק. לא מעט פעילויות שאני השתמשתי, ראיתי שלא לא, לא קרה שום שינוי דרמטי, כלומר שהן עובדות לי גם בגרסה 4, ובלוקים לא קרה שום דבר, נראה לי כל כך דרמטי, אז הכל בסדר. עוד דברים, עוד שאלות שאתם שואלים, מתלבטים, מישהו פה רוצה להתפרץ ולשאול? יש פה שאלה בצ'אט, איך הגרסה בטלפון? וואי, יאללה, בואו נחזור שנייה לשיתוף מסך. אחד הדגשים מבחינת מודל היו, לטענתם, שהגרסה, בואו נראה, כן, נלך על זה, אני רעניין את זה, שהגרסה 4 מותאמת בצורה מאוד מאוד טובה לטלפון, אני אקליק לוגין, teacher, אולי אחרי זה גם student, close, skip tour. כדי לעשות ניסוי בטלפון בלי להפעיל אותו באמת, אני נכנס פה לדבר שנקרא inspect, או לא יודע, בעברית בטח סקירה או בדיקה, משהו כזה, ואז נפתח פה החלון הימני המפחיד הזה, אתם לא מבינים מה איתו, אבל לא צריך לחשוש יותר מדי, יש פה אייקון צלמית הזו, קליק עליה, ואז היא למעשה הופכת את האתר שאתם כרגע צופים בו, למצב תצוגה של מובייל, פה למעלה יש לכם גדלים של מובילים למיניהם, כרגע אני בלפטופ, רגע לפטופ, אם אני אקליק פה זה טאבלט, מובייל גדול, מובייל בינוני ומובייל קטן, אתם יכולים לראות שזה שומר על אסתטיות ממש נעימה, לדעתי לפחות. תפריט נפתח, דשבורד, גם גוטית, גם אם אני עובר לעמוד דשבורד, אז הפלאגינים, בואו אני אעבור לתצוגה של אול נגיד, אני יכול לראות את כל המטלות שמחכות לי, כן, אני מזכיר לכם, זה הדבר הזה, אני קצת פותח פה, אבל אני חושב שזה נראה ממש ממש מוצלח. איך הגעת לזה? הספסתי? למסך השמאלי, למסך הימני הזה שיש לך. אם אני כרגע נמצא בגלישה בדפדפן בצורה פשוטה, אני לוחץ איפשהו בדף על כפתור ימני, ולמטה בסוף אינספקט, אני לא בדיוק זוכר איך בעברית זה כתוב. בדיקה? בדיקה. בדיקה, אולי סקירה, או לא יודע. בדיקה, בדיקה. יאללה, בדיקה. גם F12 מפעיל את זה. יופי, גם F12. ואז כאן למעלה,
תתעלם מכל הקשקושים האלה, זה לא בשבילך. כן, ראיתי את זה. האייקון היחידי שמעניין אותך, הצלמית הזו פה למעלה, זה צלמית של תראה לי תצוגת דיווייסים אחרים. יש פה, אני חושב, איפה זה? לא, לא פה, פה. כל מיני סוגים של דיווייסים, כל מיני טלפונים, טאבלטים למיניהם, כל אחד עם הממדים שלו, אבל אני איכשהו קופץ ככה ישר לפי, פה לחוץ על הסרגל האפור הזה פה למעלה, ואז אני ככה בודק. בוא ניכנס להגשת מטלה. זה מציג לי אותה בצורה די מוצלחת. זה התפריט ניווט של הקורס. נכנס, יוצא בצורה סבירה. הבלוקים, לא, אני בקוויז, אז זה הטיימר. חגיגה. זה לא קוויז. זה מטלה, אבל שהפעילו בה את הטיימר שקודם דיברנו עליו. כן, משעשע. חוזר לעמוד הראשי של הקורס, רואה את הפעילויות. אני קצת בדקתי ולא מצאתי שיש איזושהי תקלה חזותית מאתגרת. הכל נראה ממש טוב בממשק שהוא מובייל, גם בטלפון שהוא יחסית קטן. אני לא יודע כמה יש לנו אנשים כאלה טלפונים קטנים, שהממדים שלו קטנים. זהו, אז אני חושב שגם פה יש התקדמות חשובה. אפשר לבקש רק שנגיע לגרסה שאתה שקט איתה מבחינת יציבות ושהבאגים הגדולים יבואצו, זה באמת יהיה 4-1? כן, כן, בוודאות, אני ממש, זו ההמלצה שלי. אלא אם כן מישהו רוצה לפתוח את זה לדיון ולחשוב למה צריכה להיות המלצה אחרת, אבל כן. לא, כי העניין אצלנו שיש, בגלל שזה, אנחנו מתעסקים הרבה בעיצוב. כן. המורים אצלנו, לפחות המובילים את הדבר הזה, מחכים כבר לגרסה, ואני צריכה לעצור אותם ולהגיד להם, תשמעו, זה חברים, זה עוד לא מספיק יציב, זה עוד לא מספיק סגור, בואו נחכה אליהם. אז אני אגיד להם, בואו נחכה לספטמבר, או בואו נחכה לאוקטובר. כי זה ממש דווקא ההפך. אני עוצרת כי אני עוד לא סומכת על זה, גם אופן אפ אמרו שעוד לא. שזה לא רעיון טוב לשדרג עכשיו, ולחכות ל-4-1. גם אני מצטרף למה שאופן אמרו. 4-1 זה בספטמבר הקרוב? כן, כן, ספטמבר הקרוב, קרוב, קרוב. אני באופן אישי מתכנן לשדרג בקיץ הבא, כי המערכות שאני איכשהו מתעסק איתן שם בוויצמן, עשינו עליהן המון התאמות, ייקח לנו מינימום חודשיים לפי דעתי להתעסק, לפחות, אני לא יודע, כל מוסד תלוי בכמה הוא נגע במערכת שלו. יכול להיות שיש כאלה שזה ייקח להם שבועיים אולי, לא יודע. אז עכשיו תראי, מורן, כן? מורן ממצלה, למי שלא הכיר קודם. אז יש לא מעט ערכות עיצוב שהן גם מתאימות לגרסאות שאתם כרגע משתמשים, ואם העיצוב הוא דבר שחשוב, הרבה מהתכונות שאתם רואים בגרסה 4, לא יודעים הרבה, חלק מהם ראיתי, אני זוכר, במצגת של גלית מלווינסקי, שהם עשו איזשהו פיתוח מאוד מרשים, גם של תצורת קורס בתוך הקורס, וגם של הניווט בצד ימני. לי זה מאוד מאוד מזכיר את גרסה 4, שעכשיו הצגתי, וגם יש לא מעט קורסי פורמט, תצורות קורס, וגם ערכות עיצוב אחרות מסתובבות להם בקטלוג, שיכולות להיות מאוד אסתטיות. וגם לשלם קצת כסף לאיזשהו חברה שתדייק לכם את זה. עיצוב, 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 אצלנו זה קריטי, ההתאמה למובייל והנגישות גם. כן. ואם זה כבר בא בתוך המערכת ומסודר, אז אנחנו רוצים לעבור לזה. אז אני אשלם מחיר, זאת אומרת, אני יודעת שיהיו הרבה מורים שיהיו בהלם, הסטודנטים הרבה פחות, דרך אגב. נכון. וצריכים לקחת בחשבון שיותר מ-50% מהכניסות הם ממובייל. זאת אומרת, זה הולך לכיוון של מובייל, מובייל, כולם השתמשו במובייל, ומה שמתאים למובייל זה מה שיהיה יותר שימושי. ואם זה נראה ככה, אז אין, כולם חייבים להתארגן ולעבור. כמה אתם התקנתם פלאגינים צד שלישי נגיד אצלכם? לא משהו משמעותי, כי אנחנו דבר על הבסיסי, אבל יש התאמות שעשינו, ואין לי בעיה לשלם מחיר ולעשות אותם שוב, בשביל הנגישות, בשביל המובייל, בשביל להיות במתקדמים. כן, אז למובייל גם יש לאורך שנים
אפליקציית מובייל, יישומון שהוא די מוצלח, לי הוא טיפה מוגבל, כי אני הרבה משתמש בתוספים במבחנים צד שלישי, סוגי שאלות שאין לי אותם בתוך המובייל, למעט הדבר הזה, יש לו תכונות מאוד שימושיות, והוא נראה די אסתטי ומהיר. המורים, אני אומרת תמיד להשתמש במחשב. אוקיי. הם עובדים על זה, כי גם זה ראייה אחרת, וגם אתה יותר, יש יותר... נכון. יותר במיידי. אבל הסטודנטים, כשהם באים לקרוא חומר, או לענות אפילו על מבחן, הרבה יותר נוח להם במובייל כבר, וזה לא יחזור למקום אחר. זאת אומרת, הם לא יחזרו למחשבים. למרות שאצלנו משתמשים הרבה, הם משתמשים במק, דרך אגב, ש... זה גם שאלה אם אחד אתה משהו זה למק, אם יש איזה עניין. אני לא יודעת להגיד לך. כן. מסכים. טוב, אפשר שאלה? כן, בטח. ראיתי בריליס נוטס ש... יוחאי מהעברית. כן, נכון. הציגו את עצמכם, אני מכיר אתכם, אבל אתה יודע, בשביל הקהילתיות והידית. צודק, יוחאי מהעברית. ראיתי בריליס נוטס שב-H5P היו כמה שינויים, אבל במאונט אורנג' ששמע, בארגז חול הזה, ראיתי שדווקא מה שאני הכי מפריע לי לא שופר, שזה השיוך של מהקונטנט בנק לתוך האופן שבו מבצעים את השיוך לתוך הזה, זה זוועתי. זוועתי, אני מצטרף אליך. אבל, האמת, אבל לא על זה רציתי לשאול. רציתי לשאול על הגיור שעשית, ברכיב הזה, אתה בעצם לא גיירת את מה שבליבה, אתה גיירת את הרכיב הישן, נכון? טוב שאתה מעלה לי להנחתה, תודה רבה. לא, אבל אני... תן לי להמשיך. למה לא על מה שבליבה? או, אז אני לפני שנתיים בערך, העליתי לליבה את כל התרגומים שעשיתי בצד שלישי. וזה עובר שם תהליך, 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 וכרגע אני חושב שאנחנו צריכים, מי שאחראי על זה זה סיסביינד, הם המודל פרטנר בישראל של מודל, והם לקחו על זה אחריות, ואני בעדינות כמה שיכולתי נזפתי בהם שיקדמו את זה, הם לא מקדמים את זה, אולי צריך לקחת להם את זה מהידיים ולקדם את זה. אני מניח שרוב המוסדות דווקא, אם הם כולם כבר ב-3.11 באזור הזה, כן. אז כולם כבר עם ה-H5P שבליבה, ולא... לא כולם, אני אגיד לך, כן. לא משנמכים בשביל העברית. נכון. לא, אני אבל, אני כל פעם שיוצא גרסה, צד שלישי של H5P, אני מיד משחרר גרסה ומפיץ. במיטל, יש לנו את הגיטאב של מיטל, ואנחנו משתפים שם גרסה שהיא עדכנית, שהיא מבחינת... גרסת ליבת H5P וגרסת צד שלישי H5P הם על אותן גרסאות, ככה שלא צריכה להיות לך, אני יודע מה, לא צריך להיות אתגר של בחירה, כן? לא צריכה להיות בעיה. מי שיכול, הצגנו, הרי יש טראקר במודל העולמי, טראקר זה כאילו דיווח על השיפור, אז בטראקר עצמו של H5P ליבה עם העברית, הצגנו שם איזשהו טלאי שכל מוסד יכול, אם מוסד מעדיף לעבוד עם הליבה, עם ה-H5P ליבה, אז יש שם כלי שאפשר להדביק אותו במוסד, ויש לכם תמיכה בעברית, כמו שיש בצד שלישי. אבל עדיין, אני חושב שהתמיכה בעברית זה לא הבעיה של ה-H5P בליבה, הבעיה שכל המנגנון שם של התהליך הוא לא מוצלח. אפשר להשתמש במילה מזעזע, אבל כן... האינטגרציה לא טובה. אני עדיין עובד עם הצד שלישי, H5P צד שלישי, יש לנו גרסה שלו שהיא הכי עדכנית שיש, כל מוסד שפונה אליי, פונים אליי מדי פעם, בתחילת שנה מוסדות, אם הם לא מוצאים את זה לבד באתר מיטל, אני מראה להם בדיוק איפה, ואני מניח שהם מתקינים את זה. אף אחד עוד לא אמר שזה יוצר בעיות, הגרסה הצד שלישי, עד כמה שאני מכיר. גם אתם, אני חושב, משתמשים ב... עברית שמיטל שדרגו, נכון? כן, אבל... אתה כאילו רוצה שיהיה... אני רוצה שהגיורים שעשית בשחור, זה לא בידיים שלי, אני דחפתי את זה כמה שיכולתי, אני צריך שמישהו במודל העולמי יקבל את זה, לא יודע, שהפרטנר,
אני לא יודע, עוד פעם, אנחנו נדבר עם הפרטנר, כאילו עם, עם חברת סיסביינד, שלקחו על עצמם מזמן אחריות לקדם את זה, ולא יודע, זה שוכב שם. אני לא יודע מה להגיד. יש פה את אימנואל גם שמנסה כל הזמן לטפל בנושא של התרגומים. לפחות הוא התחיל את זה ב... כן. לא. אז לא, אז אין פה בעיה של תרגום, זה מתורגם לגמרי. יש את יש לא מעט פתרונות לימין, תצוגת ימין שמאל, אותם פתרונות שהיו ברכיב צד שלישי, פשוט זה תקוע שם, לא יודע, יותר משנה. סתם, לא מתקדם, חבל, אני גם... בגלל שאני לא משתמש בזה בליבה, בגלל התהליך אני לא משתמש בזה בליבה, כן? כי התהליך של איך שהם עשו לזה אינטגרציה, אני לא חושב שהוא כזה מוצלח, עם הקונטנט בנק וכל ההתחכמות האלה, אז בגלל זה זה לא מספיק כואב לי כדי להפוך כיסאות או שולחנות או משהו, אני לא יודע מה אפשר להפוך שם במודל. אני נפגש איתם פנים לפנים בספטמבר, אז אם זה לא ייפטר, אתה יודע, הסלמה. כמו במזרח התיכון. שהתהליך נשאר כזה, כי התהליך הוא לא קשור לשפה עברית אנגלית, הוא פשוט מתורבה לנייר. הם שם עשו פלואו, מה זה לא מוצלח? אני לא יודע. גם אם זה יעבוד בעברית, אני לא יודע אם אתה רוצה להשתמש בזה. לא, אנחנו כבר משתמשים. כן? תנחומיים. היה לנו תקופה שהיה לנו את שניהם, אבל זה מבלבל, אז... בוא אני אגיד לך משהו, אני משתדל לא ליצור פה מתח יותר מדי, אבל... אנחנו מפתחים עכשיו שאלת H5P בוויצמן, וכשזה יהיה מוכן אנחנו נשתף את זה עם כולם, אבל זה לפי דעתי ייתן פתרון ומעקף לכל החגיגה הזאת. אני חושב שבעיקר מרצים רוצים להשתמש בזה בתוך, מהניסיון שלי, בתוך מבחנים, ולא כפעילות חיצונית. היום יש לנו התחכמות כזאת שאתה שם את הפעילות בקורס, מחביא אותה, מסתיר אותה, ואז אתה יכול לשבץ אותה בתוך הקוויז, אבל הציונים הולכים, הם לא חלק מהקוויז, ואז זה יוצר איזשהו בלגן כזה. וגם זה לא מתנהג לפי הניסיונות מענה של הקוויז. בקיצור, אני מקווה שיהיה לי עוד מעט פתרון לזה, ונשתף את הקהילה. אבל אל תדפקו לי על הדלת. זה עדיין בפיתוח. עוד נושאים? דברים שאולי היו בצ'אט ופספסתי? שאלות שכתבתם. עוד שאלה בצ'אט, יש לצורת תוכן קורס חדשות מיוחדות מעבר לשבוע? לא, מה שהם עשו, אם אני עוד פעם רגע אשתף מסך, אולי שמתם לב ככה בזריזות, בואו אני אחזיר את זה לפה, נעיף את הדבר המצחיק הזה, מה שהם עשו זה הם יחדו, תסתכלו, קולאפס, הם יחדו תצורת נושאים שאתם מכירים אותה כתוסף צד שלישי, שקוראים לזה קולאפסיבל, או יש כל מיני, יש כמה כאלה, שנפתח ונסגר, היחידות הוראה, גם אם תבחרו יחידות הוראה שהם לא נושאים, שבועות, אז זה גם יתנהג בצורה דומה, וזה מבחינתם הפתרון, זה הדיפולט, מעבר לזה אתם יכולים להתקין משהו צד שלישי, מה שנחמד פה זה שאם פתחתי איזושהי יחידת הוראה, ואני נכנס נגיד עכשיו פה לספר, מסתכל על הספר, וחוזר בחזרה לקורס, אז אוקיי, מה שנחמד לא עובד כרגע, אני לא יודע למה. רציתי להראות לכם שהיא נשארת פתוחה, שכל היחידות האחרות נשארות סגורות, והיא נשארת פתוחה. אני לא יודע למה זה לא קרה, אבל זה קרה לי לא מעט פעמים, וזה עבד, אז אולי התנתקתי, בוא נראה, ואז הוא לא זוכר לי דברים. לא התנתקתי. לא יודע למה, אבל זה אמור לשמור את היחידה פתוחה. אז זה הברירת מחדל, נדב שזה עוד... טופיקס עם קומבינציה של קולאפסיבל, כן. מה אתה אומר לי? עוד עניין אחד, יש טעם להתקין במיטל לגרסה של 4, ולתת למוסדות להשתעשע עם זה? יש לנו שתי מערכות שהצגתי קודם את הכישורים אליהם, אחת QA ואחת סקול, שמלאות בתכנים, והן כל פעם מתאפסות כל שעה, אז... אני מרגיש שזה פחות מיותר, אלא אם כן יש איזשהו מוסד שחושב שזה יכול לתת לו איזשהו תועלת. הגרסת מודל שלנו כרגע לא הייתי רוצה לשדרג אותה, כי כבר עם קורסים ואנחנו מפנים אותה, לא רוצה לייצר דרמה מיותרת, אבל אם נעשה בין איזשהו מחשבה כזאת, אז אולי כן. לא הכי... אם נעשה מחשבה, גרסה אחרת אולי, כי באמת שלנו היא פרודקשן וצריך לראות... כן, לא בא לי...
לבלבל את היוזרים שלנו, שנמצאים בקורסים או מכירים כבר את המבנה. מה עוד יש פה? שאלות, אני רואה. צ'אט. טוב, עוד דברים, עוד נושאים שאתם חושבים? התלבטויות? יש לי שאלה, אדם. כן, מי זה? מיקי. מיקי, אוקיי, הלאה. שנקר. לגבי תשתיות, יש איזה שינוי, אני לא התעמקתי בזה, אבל נגיד MySQL, כל הדברים האלה, יש דברים שצריך כאילו לשדרג לדעתך? לא במיוחד. שינוי איזה משהו? לא במיוחד, המודל מבחינה תשתיתית יודע לתמוך עכשיו בגרסאות יותר עדכניות, אקספלורר 9, אני חושב, הפסיקו להשתמש בו, לא יודע אם מישהו בכלל רואה את הדפדפן הזה אצלו בכל הסטטיסטיקות, אבל כבר אין, יש אקספלורר 11 ומעלה, זה כאילו הקו התחתון של הדפדפנים, כמובן כל הדפדפנים האחרים בכל הגרסאות, אבל אקספלורר תמיד הייתה איזושהי גרסה בעייתית, כל ה-MySQL, PHP, כל הדברים האלה, יש תמיכה בגרסאות הכי עדכניות, של PHP 8, 8.1, או MySQLים מאוד מתקדמים, אבל זה לא דורש מכם לשדרג משהו מהתשתיות שלכם. סבבה, תודה. סבבה. טוב, התחיל להיות שקט ורגוע. אלי, אתה חושב שצריך להציג עוד איזשהו נושא אחד או שניים, או שאנחנו... אני חושב שסיכמנו הכל, כמו שציינתי בבוקר, אנחנו מפרסם מספר אירועים, הכנס ואירועים נוספים השבוע, נשמח לראות אתכם. מעולה, אז אנחנו גם נעדכן את הדברים שאמרתי שיש כל מיני קישורים מעניינים, אני אעדכן באירוע ונוציא לכם עוד איזשהו דואל סיכום, וכמובן מוזמנים תמיד לפנות אלינו ולהתייעץ. בקבוצות וואטסאפ, קבוצות טלגרם, בכל הערוצים שאנחנו, אימיילים, אנחנו פועלים ביחד איתכם בקהילות. תודה לכולם שהצטרפתם. המשך פעילות נעים במערכת. תודה רבה, נדב. תודה רבה, נדב. ביי.